ערב טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, תוכנית קצת יותר ארוכה היום לאור האירועים והנסיבות. אנחנו כאן בקריית שמונה בצפון הארץ, ממש סמוך להר דוב, האזור שבו האירוע הזה שיכול היה להסתיים בצורה אחרת, וטוב שהוא הסתיים כך. לצידי הלל ביטון רוזן, ערב טוב. אנחנו כאן עד 11, נהיה גם עם תושבים, גם עם הסיפורים הרגילים, הפוליטיקה, כל הדברים, הכל כרגיל באולפן הפתוח, אבל כמובן גם עם נושאי היום. אביחי שטרן, ראש העיר קריית שמונה, ערב טוב לך. ערב טוב לך ולצופים בבית. אז זהו, קודם כל אני רואה לחיוך שלך שאתם רגועים כאן בקריית שמונה. אתה יודע, אנחנו עיר גבול, אתה יכול לראות סביבך שגרה מלאה, המתיחות הזו היא לא דבר חדש, אנחנו כל השבוע חיים את המתיחות הזו, זה גם פורסם כל השבוע, היה צפוי שיקרה אירוע, הוא קרה היום, לשמחתי גם מסתיים ללא נפגעים, ואנחנו סומכים על כוחות הביטחון שלנו, אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים בידיים של צבא חזק. כן, טוב, טוב לשמוע את זה, וגם את האופטימיות הזאת. אני חייב לומר לך ששוחחתי כאן עם תושבים, חלקם מבוגרים, חלקם צעירים, המבוגרים, מה שאנחנו עברנו פה, בסדר, איך, נכון. איך אומרים, בדיוק כמו סתם נשתנו לצהל. עברנו תקופות קשות יותר, אבל צריך לזכור גם, תשמע, גדל פה היום דור חדש, שהוא לא מכיר את הקטיושות ואת התקופות האלה. הוא גדל היום על פוטק ועל הסיפור החדש של קריית שמונה, ובוא נגיד שבתקופה האחרונה היינו רגילים להיות בכותרות דווקא בנסיבות האלה, פחות בנסיבות ביטחוניות, אבל גם מזה אני לא חושש. אתה יודע, אפרופו קורונה, כולנו הרגשנו עכשיו מה זה להיות בבידוד, יום, שבוע, כל אחד, הסגר גם שכל המדינה הייתה בבידוד, כולנו התלוננו על כמה זה קשה. אז חבר'ה, נסראללה נמצא בבידוד לא בגלל קורונה, בגלל צהל, כבר כמה, 20 שנה שהוא בבידוד. תחשוב כמה קשה לו. אז בגלל זה אנחנו ישנים פה בשקט, והוא נמצא בבידוד. הוא גם, נגיד להבדיל, כן, הוא גם מפחד להפר את הבידוד. בדיוק, אצלו זה עניין של חיים ומוות. כן, חיים ומוות, וזה אתה צודק, צהל באמת, וישראל בעצם הטילה אימה על נסראללה, על רב המחבלים הזה שחושש מאיתנו וגם חושש להסתבך איתנו, ואני חושב שתיארת את זה בצורה הכי נכונה. לפני שנחזור קצת לנושא הביטחוני, קצת על המצב בעיר, יש פה עסקים, למשל כאן בורקס קריית שמונה שאני רואה עם אריק הנפלא כאן, ועוד אנשים באמת נפלאים, אנשי עם ישראל כזה ותיקים, שחיים פה שנים רבות, מפעילים כאן את כל העיר הזאת. מה קורה פה מבחינה עסקית בקורונה? מה קורה בעיר? תראה, מבחינה עסקית כמו כל המדינה, אני חושב שדווקא הנושא הכלכלי יותר מטריד אותי מאשר נושא הקורונה. יש לזה משמעויות. אתה יודע, אנחנו פה בקריית שמונה, השדרה העסקית שלנו היא בעיקר עסקים קטנים, הרבה פעמים גם משפחתיים. ושמגיע מקרה כזה, וחלטים, והשוק מקרטע, עוד בשיא העונה שהייתה אמורה להיות עונת התיירות והשיא. אז כן, אתה יודע, אני לא חושש מהקורונה כמו שאני חושש ממה שעתיד לבוא מהבחינה הזו. ואולי זו הזדמנות גם לנצל את הבמה הזו כדי לקרוא באמת לממשלת ישראל להכין איזושהי חבילת סיוע כזו לרשויות המקומיות, ליום של אחרי, ולא רק להתמודדות עם הקורונה עצמה. במיוחד כאן, אתם שומעים אותנו, שרי הממשלה, ראש הממשלה, קריית שמונה, אנשים האלה שנתנו את החיים שלהם, צריך לומר, במשך שנים, כקו הגנה הצפוני, וגם היום זה קו ההגנה שלנו כשחיזבאללה מנסה ככה לפגוע בנו, אבל אנחנו רואים כאן תנועה בעיר, העיר מתנהלת, בוא נגיד לשעה הזאת, די רגיל, נכון? כן, העיר מתנהלת בשגרה, בדיוק לפי הנחיות, שגרה, אני לא מכיר הנחיות קיבלתם אחרות. קיבלתם הנחיות, דיברו איתכם היום ישר אחרי, כי אמרו לי ראשי רשויות באזור תראה, שדיברו איתם מן הסתם, בזמן היום. האירוע היינו צריכים גם להעביר הודעות לציבור, ולהתקן אותם להישאר במרחבים המוגנים. אנחנו נמצאים בקשר רציף עם גורמי הביטחון כל הזמן, חשוב להגיד את זה, כולל הביקור המתוקשר, שגם היה ביום שישי האחרון, שכל ראשי הרשויות התכנסנו אצל אלוף פיקוד הצפון. זאת אמרתי, המתח הזה נמצא באוויר, זה לא משהו שלא היה צפוי, היה צפוי, היו כוחות, התכוננו לאירוע הזה, הוא קרה היום, ובעקבות המוכנות והצבא החזק שלנו הסתיים ככה. כן, אבל אתה יודע שזה אלה אירועים, אביחי, שהם באים והולכים פעם בקריית שמונה, כבר לא נמצאת בקו... אני חושב שזה החשש, וזה גם אולי ההוראה הזו שקרה לאנשים להישאר במרחבים, כי תראה, בסוף האירוע מתחיל, אתה לא יודע לאן הוא התגלגל, ובשנייה, בטח בזמן אירוע, אתה עוד לא יודע בפני מה אתה עומד, ואתה לא יכול לדעת לאן הכוחות האלה והחילופי אש ידרדרו, ואם זה יגיע למרחב האזרחי. ולכן אנחנו ערוכים לכל תרחיש. אני יכול להגיד לך שמהבחינה הזו, אנחנו באמת ערוכים, אני מזמין אותך, אתה פה בעיר, בוא נעשה סיבוב במקלטים. לא מזמן קיבלנו פה את מגן שר
הפנים, על המיגון במרחב הציבורי, וזכינו גם בחמישה כוכבי אופי של ישראל היפה, לאחר ששיפצנו פה 40 מקלטים, ואם חלילה נצטרך, אנחנו ערוכים גם לזה, אבל אני בטוח שאנחנו לא נגיע לשם. כן, כותבת כאן מיכל וקנין שנוסטלגיה עבור, הגעתי לעיר כעולה חדשה ב-69, אני עוד זוכרת את הקטיושות, ויש לנו כאן לא מעט צופים, שהם תושבי העיר, המון צופים כאן שהם תושבי העיר. אני רוצה רגע לקחת אותך למשהו אחר לגמרי, עליל, אני חושב שכדאי גם לדבר וחשוב לדבר על הדברים האלה, להתפתחות של קריית שמונה. זו עיר עם פוטנציאל, צריך לומר. אולי עם סיוע ממשלתי נכון, אפשר להקים פה מפעל, שניים, עוד כמה דברים, להביא לכאן תושבים. יש כאן עתודות קרקע, אני מבין, לא קטנות. דיברתי קודם על הסיפור החדש של קריית שמונה. אז למעשה יש כבר החלטת ממשלה כזו, החלטה 3470 של יישובים סמוכי גדר. זו החלטה נקודתית לקריית שמונה, מטולה ושלומי, שבתוך ההחלטה הזו יש כ-110 מיליון שהם צבועים לתחומי פוטק. מה זה פוטק במילה אחת? זה קטגוריית הייטק חדשה בתחומי המזון. כולנו היום בעצם, ואפרופו קורונה, הזכירו לנו כמה חשוב המזון שאנחנו אוכלים. האוכלוסייה בעולם הולכת גדלה ומכפילה את עצמה, אנחנו צריכים להכיל יותר פיות, והגידול הזה בא על חשבון אותם שטחי גידול, שטחים חקלאיים וכו'. לכן אנחנו צריכים לדעת איך אנחנו מאכילים את אותם פיות, בעיקר במקור החלבון, שזה המקור מזון העיקרי שלנו. והיום הקטגוריה הזו עוסקת בכל מיני תחליפי בשר, אנחנו שומעים היום על סטייקים שמדפיסים במעבדה, זה למשל דוגמה מוחשית לפוטק. אז בנושא הזה, ממשלת ישראל כבר הקימה פה חממה שהורכבה משותפות של ארבעה ענקים, תנובה, טמפו, פיניסטר ואור קראון, שני קרנות אמריקאיות. יש לנו פה גם את אראל מרגלית וקרן JVP שמקימה פה מרכז חדשנות, יחד עם JNF, והחלטת ממשלה למכון מזון לאומי, שמקם פה בשותפות עם תחל מגל, והיום אפשר למצוא RFI מפורט באתר של משרד הכלכלה. כמה עובדים הדבר הזה אמור להביא מתוך העיר? תראה, החברות האלה שקמו, הם קיבלו מענקים במטרה מסוימת. המדינה נתנה להם מענק, אותה החלטת ממשלה שדיברנו. המענק הזה לא נועד סתם, הוא נועד בסופו של דבר כדי שהחברות האלה יצרו חברות סטארט-אפ בעצם. חממה כזו נכנסת שנתיים, וממנה אמורה לצאת חברת סטארט-אפ. אני יכול להגיד לך שכבר היום, למשל, חברת בלוטרי, היא השקעה הראשונה של החממה פה, פגשתי את המנכ״ל, הוא כבר עבר לגור פה בעיר, בשכונת הורדים, יש לנו אפילו מחזור האקסלרייטור, עוד לא בחממה, רק מהטרם חממה בעצם, במאית סטארט-אפים, הבוגרים הראשונים של המחזור הזה, שני חבר'ה צעירים מקיבוץ דן פה, שפיתחו סטארט-אפ לקציצות טבעוניות, שהם כולנו מכירים אותם, הם לא יודע שאני אדבר פה על רשתות, זה באחת הרשתות המובילות בישראל, כמוצר דגל, להמבורגר צמחוני, שהפיתוח שלו התחיל פה, והחשיבה התחילה פה, באקסלרייטור, פה למדו איך להציג את זה, איך לגייס משקיעים, והשותפות הראשונה תוך פחות משנתיים. מה המצב היום בעיר מבחינת הגירה, מבחינת תושבים? תראה, עד היום ההגירה הייתה שלילית, אני חייב להגיד את זה, גם מעל עשור שלא הייתה פה בנייה, למעשה לא היו... לא מפעלים, לא בנייה, לא יצאו היתרים חדשים ולא נבנו שכונות. אני לא יודע להגיד לך עדיין נתונים סטטיסטיים, כי הלשכה המרכז סטטיסטיקה תמיד מפרסמת שנתיים אחורה. כן, אבל אתם... אבל אני יכול להגיד לך שהמגמה... אז בלי הלשכה... זה מה שאני בא להגיד, בלי הלשכה, אני יכול להגיד לך שאנחנו בונים היום שני שכונות חדשות, שכונת יובלים ושכונת בימת תל חי, שזה 1200 יחידות, כולם שווקו והוכלסו, עוד לא הוכלסו, אבל למעשה כבר כ-34 משפחות הוכלסו בשכונת יובלים, הם המשפחות הראשונות שנכנסו לשכונה הזו. וזה חבר'ה צעירים שמגיעים? זה משוריין, מעל 50% היה שמור לבני מקום, שזה גם גדול במידה ארצית, עוד 50% אפשר לבדוק, צריך קודם כל לשמור כמובן על עניי רחמה שנקרא. 50% אנשים שמגיעים מבחוץ, תושבים חוזרים, הרבה חבר'ה צעירים במחזור של האקסלרייטור הזה, למשל יש לנו שני יזמים שהם בני קריית שמונה שחזרו לפה, פה את המיזם שלהם בתחומי הפוטק, מתוך הבנה שזו בירת הפוטק הבאה של ישראל. קודם כל אנחנו נתאם לשבוע הבא, ככה איזה סיור בשכונה הזאת, צריך לדבר על הדברים, על אל הדברים הטובים האלה שמתרחשים בכל מקום שאני מגיע בארץ, ואנחנו מדברים עם ראשי הערים, כאן יש ראש עיר עם חיוך, שרק בשביל זה שווה לקבל אותו עוד 20 שנה כאן, אבל אתה שומע, בונים ומגיעים ובאים, גם תושבי מקום, גם מבחוץ, ומיוחד בעיר כמו קריית שמונה, כמה שזה חשוב. כן, אז באמת יש מספר דברים שככה אפשר להגיד על קריית שמונה. מעבר לכך שזאת עיר מקסימה וצפונית, אני יודע שיש מצוקה בנושא חדרי מיון ובתי חולים, שזה עלה בשיח ככה גם בשנים האחרונות, ועיר פריפריאלית. ואני חושב שיהיה באמת נכון
אם הסיסמה של לחבר את הפריפריה למרכז לא תישאר רק כסיסמה, ובטח לא משהו שפוליטיקאים עושים עליו הון פוליטי לפני בחירות, ותמיד אוהבים להגיד למה אין רכבת לקריית שמונה. אז הנה, יש היום ממשלה רחבה שיכולה להתחיל להתעסק. גם הרכבת בדרך. אני יכול להגיד לך שאנחנו בימים אלה עמלים על התכנון, אנחנו ממש עובדים על המיקום המדויק של הרכבת, איפה לנעוץ את התחנה עצמה, וגם זה יגיע. אני מסכים איתך לנושא הבריאות, זה לא סוד, יש דוח גרוטו שנכתב לדעתי, אם אנחנו עכשיו שלוש מערכות בחירות, עוד שני ממשלות קודם. אזרח היום שצריך להתפנות לבית חולים. הדוח הזה הוא פומבי, רשום שם, הוא מדבר במפורש על הפערים בין המרכז לפריפריה בתחומי הבריאות, זה לא סוד, זה על השולחן. לצערי אנחנו חיים את זה יום יום, ואני יכול להגיד לך שבנושא הזה אתה בהחלט צודק, נושא הבריאות הוא נושא ממשלתי, כולנו משלמים מס בריאות ממלכתי, אבל בהכרח אנחנו מקבלים פחות שירותים פה בפריפריה, ולצערי זה לא בתחום הרשויות. אני יכול להגיד לך שגם בנושא הזה, שאני הצלחתי לגייס יזמים להקים לפה בית חולים פרטי, אז הם נתקלו בזה שהם לא קיבלו רישיון ממשרד הבריאות. זאת אומרת, בסוף אחריות על הבריאות נמצאת בממשלה ולא בשלטון המקומי. ולכן אני קורא לה לתעדף את זה בהתאם, כי קודם כל הבריאות והערה הזו היא בהחלט נכונה. מסכים איתך, רק באמת אני רוצה להבין, מה הבית חולים הקרוב היום לקריית שמונה? הבית חולים הקרוב היום הוא נמצא בצפת. שזיו צפת, שמפה נסיעה. הוא כ-40 דקות נסיעה, ואם אנחנו נדבר על הנקודה הצפונית ביותר, בערך נבעתיב או מג'דל שם, באזור הזה, זה 70 דקות נסיעה, ואנחנו מבינים שזה זמן קריטי. מקרים קשים, זה קריטי. מסוק. אתה יודע שזה זה לא סוד, בהתקפי לב למשל, באירועים מוחיים, הדקות הראשונות האלה הם קריטיים. כן, טוב, אני חייב לומר שליאור מגן כותב כאן, אני הכי אוהב את הרינגטון של עיריית קריית שמונה, עיריית קריית שמונה שלכם ובשלכם, זה נכון? נכון. אז אתה רואה, יש פה הרבה צופים שמכירים אתכם. יש לנו היום כבר מיתוק חדש, סלוגן חדש, זה מרחב של הזדמנויות, אבל אנחנו מה מצפה עוד בעיר בעתיד? מה, יש פה איזה הפתעות ש... לגמרי, כן. המקומות האלה חשוב באמת להשקיע בהם. אין אחד בישראל שלא אוהב את העיר הזאת. מכון מזון לאומי, ראשון מסוגו בישראל, יקום פה. הוא ממש יקום בתוך מכללת תל חי, בשותפות של מגל שיושבת פה בתוך העיר. גם ודאי שמענו לאחרונה על מגל בגלל הקורונה, והפיתוח על חיסון הקורונה שהחל פה בפור למעשה על יתר העולם. אבל כשאתה מדבר עם יזמים, אתה שומע, מגיעים אליך לפגישות הרי בעיר, ואתה מזמן ובטח באים גם מיוזמתם. אני מניח שפה גם להקים מפעל זול יותר מאשר... יש היום מטבות בקריית שמונה, שאני יכול להגיד לך שהם תמריצים הרבה יותר מיוש. למשל, הקרקע פה היא חינם, אתה תקבל 90% מעלויות הפיתוח, 35% סבסוד מסחר העובדים. אם אתה עומד בשיווק ויעדים בינלאומיים, אתה יכול להגיע עד ל-45%. מענקים, ממש כסף חי שהמדינה נותנת כדי לעודד טכנולוגיה, חדשנות, וגם זה כמובן באותה מסגרת של החלטת ממשלה. ולשאלתך, אנחנו גם בימים אלה, אם אתה תיסע עכשיו באזור התעשייה הצפוני, אז אתה תראה שאזור התעשייה הצפוני נמצא בפיתוח, אין שם מגרש אחד שנותר פנוי לשיווק. ווטרג'ן בונה שם היום 1,000 מטר, ווטרג'ן, אפרופו דוגמה מצוינת לחברת פוטק, ווטרג'ן היא למעשה חברה שמייצרת מים מהאוויר. אם פעם בשביל לשים קולר במדבר היינו צריכים נקודת חשמל וצינור מים, היום אתה פשוט מוריד מהיד בוקסה באמצע המדבר עם אנרגיה סולארית למעלה, מהיד שמסתובב ויש לך מים. וזה, הם בונים 1,000 מטר היום פה באזור התעשייה הצפוני. כבר עובד יפה אגב הנושא הזה. הזכרתי קודם את חברת בלוטרי, גם הזוג יזמים, המפעל שלהם, אנחנו עובדים איתם בקצת קרקע של המגרש האחרון שנותר באזור התעשייה הצפוני שיוקצה להם, ואנחנו בונים את הפארק תעשיות. פארק תעשיות עתירות ידע שמיועד להיות הבית של כל אותם חברות סטארט-אפ שיצאו מפה. אביחי שטרן, ראש העיר כאן, תודה רבה לך. תענוג לשמוע אותך, כיף. אנחנו צריכים לבוא לכאן יותר... ללא ספק. ליל, גם התושבים, מקבלי הפנים כאן, כולם עם חיוך, זה מין... כאילו הגעת למקום אחר. כאן אין אווירת... לא יודע, הם רואים את זה מפה, אבל גם ממש מאחוריך יש כאן מנוף T בקריית שמונה. שזה הגורון ענק, זה משהו חדש פה, כמו שאתה רואה לנו הרבה גורדי שחקים, זה בעקבות אותה מציאות ביטחונית. אז מתחילים כבר לבנות את הקן, 14 קומות כאן. בעקבות אותה מציאות ביטחונית, למעשה לא בנו לגובה. והיום אנחנו בונים מחדש ובונים לגובה, וממש הגורון הזה הקים שם מבנה של 8 קומות, זה הכל ליבינג הראשון מסוגו בישראל, פרויקט יפיפה של מגורים שיתופיים שאמור להכניס שם סטודנטים, אבל אני לא... עכשיו הסיור שלנו כבר כולל גם ארוחת צהריים, אתה רואה, אנחנו מתקדמים, עוד בניין אחד האחות שלנו. ארוחת צהריים, נוסח פוטק, אתה תאכל איתי חרגולים. מאוד מודה לך, תודה, תודה רבה. תודה. טוב, הלל, אנחנו רואים את הדברים, תודה. דוגמה אישית, אגב, הוא לא זז עם מסכה עד שהגיע לכאן. נכון. אנחנו רואים כאן את החיוך, את הרוגע. זה ככה... דיברנו כאן עם לא מעט תושבים כשבאנו, היה לנו זמן כאן להסתובב. אנשים רגועים, אנשים רגועים. הנה עוד אחד שמגיע. אתה יכול להוריד את המסכה, מותר לנו בתוכניות, זה שלך. מה השם המלא?
סמי מלכה. סמי מלכה. זה מזכיר לי כדורגל וירושלים, אבל אנחנו פה עכשיו בקריית שמונה. תגיד לי, קודם כל, איך אתה חי את התקופה הזאת? קודם כל, את היום הביטחוני הזה שעבר. כמה שנים אתה גר כאן? אני נולדתי פה, אני 59 שנים פה. היום הזה בעצם זה יומיים גם לפני, היו ימים יומיים מתוחים, ויצאתי היום ב-4 לפנות בוקר, כבר ראיתי את המחסומים בדרך, אז הבנתי שהולך להתפתח משהו. גם כשבחזרה עצרו אותי במחסום, אז הבנתי שהולך להיות משהו, והחלטתי שאני נשאר בבית על כל מקרה, לא יוצא בחוץ, גם בגלל הקורונה, אבל עקב המצב הביטחוני. זאת אומרת, הכל ביחד. אבל כשאתה רואה את המצב הזה, אתה פחות מתרגש, יותר מתרגש, אתה כבר למוד כאן ניסיון בקריית שמונה. אני פחות מתרגש, אני יותר במצב של התכוננות. סומך על הצבא? סומך ב-100% על הצבא. אני סומך ב-100% על הצבא, אני סומך על המפקדים של הצבא, אני סומך על הרמטכ"ל, ואני סומך יותר מכל על ראש הממשלה. על ראש הממשלה בנימין נתניהו. אני סומך ב-100% על ראש הממשלה. כי לקחת לי את הרציני לשאול לך, אני סומך גם על הפוליטיקאים, אז אני סומך ב-100% על ראש הממשלה, שהוא מקבל את ההחלטות הנכונות, והוא דואג לביטחוננו. תגיד לי, כאן מקריית שמונה שאתם רואים, אני לוקח אותך לנושא אחר לגמרי, אבל הזכרת את ראש הממשלה, כשאתם רואים את המחאות של קומץ אנרכיסטי ליד מעון ראש הממשלה, גם בתקופה כזאת של קורונה, בתקופה ש... אתה שומע כאן את התושבים מחבקים, מחבקים הכל מחיבוק, הכל מחום, הכל מאהבה, גם כשיש הערות, ואז אתה רואה ציבור מסוים שקודשי ישראל פחות חשובים להם, או לא חשובים להם. אני גם עצמאי, ואני גם נפגעתי. נפגעתי, אני 3 חודשים ישבתי בבית, ולא קיבלתי שקל. מה שקורה, אם זה הייתה הפגנה של העצמאים, אני הייתי הולך איתם וגם מפגין כדי שהממשלה תעזור לעצמאים. כן, מגיע להם. אבל מה שקורה שנדבקים אנשים אחרים, מה הקשר בין ההפגנה של העצמאים לבין סיפוח, כן סיפוח, לא סיפוח? למה כל הביזיון הזה של סמלי המדינה? איפה כל הדבר כזה? לעלות על, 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 על סמל המנורה ולהתערטל. זה קצת בושה. תופסים טרמפ. זה לא צריך להיות. אני יודע דבר אחד פשוט. בבית של מנדלבליט הפגינו, המשטרה נתנה קילומטר למפגינים להפגין. נכון, בכיכר גורן, רחוק מביתו. בכיכר גורן. למה פה? למה להפריע למנוחת השכנים? למה להפריע? אני לפעמים יושב בבית ואני אומר, מאיזה זן בנוי ראש הממשלה בנימין נתניהו? הבן אדם הזה לא ישן. כל היום המחשבות רצות לו בעוד, אם זה ביטחון, אם זה איראן, אם זה סוריה, אם זה לבנון, אם זה כלכלה, אם זה קורונה. תגיד לי, הוא מצליח לישון? הוא מצליח לישון? מאחר ואני מכיר, אני אומר לך שהוא בקושי ישן, בקושי ישן, אבל כשהוא ישן הוא ישן טוב, כשהוא ישן הוא נרדם מהר, ראש הממשלה. הוא אדם רגוע בטבעו. אני מאחל לו בריאות איתנה, שימשיך להוביל אותנו. תודה, סמי מלכה, כאן מירושלים, אתה רואה, אני אומר סמי מלכה, זה יוצא לירושלים. קריית שמונה, הצד השני, לא בדיוק הצד השני, אבל תודה רבה, סמי. אתה רואה את האנשים, אחד אחרי השני, ראש העיר, שהוא צעיר יותר, ומגיע אדם שנמצא כבר כאן שנים. אתה רואה... טוב להם. כן? נכון. טוב להם במדינה, מרוצים, שמחים, יש כאלה, יש גם אחרים. נכון. עכשיו מצטרף אלינו, הנה, עמי ישראל... שהוא מנכ״ל, מי שלא מכיר, יש מלון יפהפה בנווה עתיב, מנכ״ל המלון. אהלן בועז. בנווה עתיב, אהלן אהלן. אז שמעת אולי עצה מכאן, יש שמרוצים, יש פחות מרוצים. קודם כל תגיד לי מבחינה עסקית, המלון שלכם, מה קורה עכשיו בתקופת הקורונה, נווה עתיב, חרמון? שמע, קודם כל אתה נמצא ללא ספק במקום הכי יפה בארץ, זור הצפון. זור הצפון. מסכים איתך לחלוטין. נחלים. מפלים, זרימות, מים, טובל בירוק, מקום יפהפה. אתה יודע מה, אני אפילו לא יודע אם הרבה מהאנשים במדינת ישראל מכירים את המקומות האלה. יש פה מקומות מקסימים, יפהפיים, שלא נופלים מהתיירות בחול. כן, בדיוק לפני שבוע בתוכנית אמרתי, אנשים כותבים רודו, זה, אני אומר להם, חבר'ה, תזלו פה לראות מה קורה פה. תבואו, תראו, תראו מה קורה פה בצפון. ולהפתעתי, אני חייב להגיד לך שהקורונה כנראה הוציאה את כולם מהבית, והצפון מפוצץ.
מפוצץ במה? בנופשים? בנופשים, הצפון מפוצץ. איך אצלך במלון? מלא. מלא? מלא, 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 מלא. ולא רק אצלי, אצלי, אצל החברים, אצל הצמריסטים, אצל... כל ענף התיירות פה הוא פורח. חזר לעצמו בעצם? חזר ובגדול. חזר ובגדול. אני מאמין שזה בגלל הקורונה, השדה סגור. אז מתרכזים פה. כולם מתרכזים פה, בצפון, בדרום. אילת, גם באילת יש תיירות יפה עכשיו, ואצלנו כן, המקום מלא. וכשאתה מסתכל על מצב כזה, אירוע כזה כמו שהתרחש היום, שלשמחתנו לא התפתח לממדים גדולים יותר, משפיע ישירות עליכם, עובר לידכם? שמע, אני לא אשקר לך שבמהלך היום טלפונים, ואנשים רוצים לדעת מה קורה, בכל זאת אנשים באים במרחק של 3-4 שעות נסיעה, ורוצים לדעת מה קורה, אתה יודע, תקשורת וטלוויזיה. את הבומים האלה אנחנו חיים פה ברמה היומיומית, אנחנו רגילים לזה, אבל כן, אין ספק שזה עושה קצת זעזועים. אבל מהר מאוד זה נרגע, כשמבינים שהכל רגוע ובשליטה וחזרה לשגרה, אז הכל חוזר. זאת אומרת, לא ראית איזה השפעה אצלך? לא, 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 לא. רגע, ספר לנו קצת על נווה עתיב, על המלון. מקום מקסים. מלון פנדה נווה עתיב, 45 חדרים, בקטות. מקום טובל בירוק, בלב חורש טבעי. המסביב שלו הוא מהמם. אנשים באים לנפוש בצפון, לטייל, ובאים לישון במלון. יפה, לא מתלונן. מקום, מה זה יעזור לנו? הגבוה ביותר והצפוני ביותר. הגבוה ביותר והצפוני ביותר, בדיוק. דרך אגב, האנשים חושבים שנווה עתיב והחרמון זה חורף, זה ממש לא. חורף זה 3-4 חודשים בשנה. החרמון בקיץ מדהים. רחבה על אטרקציות, הוא יפהפה. יש מה לראות גם בקיץ באזור הזה. כל האזור מסעדות. עוד מים מהחורף הנפלא שיש בכל האזור. אזור, מסעדות, מקום פורה. עם ישראל. מנכ״ל מלון נווה עתיב, תודה רבה לך. תודה, אנחנו חברים, נצא רגע להפסקה קלה, מיד אנחנו חוזרים כאן, מרכז רסקו בקריית שמונה, אחלה של מקום, אחלה של אנשים, אל תברחו, מיד. האולפן הפתוח, מרכז רסקו קריית שמונה, חזרנו, הלל. עשית בשכל, חם פה, אתה מוריד, ואתה משאיר אותי ככה. יסלחו לי, יסלחו לי, אתה אמרת מים, מים, אני נהייתי מים, אני ירושלמי, אני לא רגיל למזג האוויר של הצפון, אתה רגיל אליו. אבל לי... גם לי חם. טוב, תראה, בדיוק כותבת מי שקט כאן, בועז, תורידו את השקט, חם, עזבו רשמיות, קריית שמונה, עד שמקבלת אורחים באהבה. אנחנו אף פעם לא רשמיים, אנחנו תמיד עניינים. אני מקשיב למים. כן. הלל, הסתובבנו כאן היום, ראינו את כל תושבים כאן, ראינו את העסקים כאן, ראינו גם אנשים שמדברים על השבוע הזה של תשעה באב. יש פה הכל, הכל, הכל מהכל בעיר הזאת, אבל המון, באמת, צריך לומר, את ההרגשה האישית שלי, כל פעם שאני מגיע לקריית שמונה, לאזור הזה, יש כאן המון אהבה. ללא המון ספק, אהבה. ללא ספק, אני יכול באמת להגיד לך שהרגשתי את זה. לפני שהגענו כאן למרכז רסקו, היינו גם במקום שנקרא כיכר צהל, ובכל מקום אנשים כאילו מזהים שאתה לא תושב המקום, ומציעים עזרה ושואלים ומתעניינים. חלקם הגדול גם מזהה את ערוץ 20 וגם מעריך את העבודה של הערוץ. זה באמת כיף. לי, לא יודע, זה הזכיר קצת את סדרות מהדרום, אז כאילו קריית שמונה צפון, גם בין 20 ל-30 אלף תושבים, עיר פריפריאלית, מאוד חמים, מאוד אוהבים. באמת כיף כאן. והלוואי שיותר יגיעו ויפתחו את העיר הזאת, ללא ספק. כן, זה קריאה לממשלה שבונה כאן תוכניות, עושה תוכניות, אבל צריך לזרז, לזרז, לזרז. נכון. להביא לכאן צעירים, זה אפשרי, זה בהחלט אפשרי. כשיש היצע, אז הביקוש מגיע, וכשיש היצע שהמחיר שלו הוא שווה, וזה מביא הרבה יותר, וכדאי באמת לנצל את זה. כותב מאור ביטון, הממשלה מזניחה את הצפון. תשמע, יש ויש, צריך להסתכל על כל החבילה, אבל בוודאי שבמשך שנים הייתה כאן הזנחה, זה לא... לא, עכשיו, לא אנחנו, רק בצפון, אנחנו גם מסתכלים בדרום. כאן, גם למרכז רסקו, גם למקומות אחרים, המקומות האלה צריכים להיראות אחרת. עכשיו, זה נכון שזה לא תמיד, סליחה, לא תמיד ממשלה, יש ראש עיר שצריך להשקיע, אבל ראש העיר צריך לקבל כסף מהממשלה כדי לעשות דברים. בעיר כזאת שאני מניח, אני לא מכיר כאן את האוכלוסייה מהעיניים של ראש העיר,
אבל יש כאן גם אוכלוסייה קשת יום, יש כאלה שמתקשים לשלם את השלומי הארנונה, בטח לא במכה אחת, אני מניח שכאן הגבייה היא 60%, אני זורק, אני לא יודע מספרים, אני מניח. אלה המספרים, אני מניח שזה ההיגיון, בטח בשלב הראשון, ולעיר קשה לתפקד, לעיר כזאת קשה לתפקד בלי סיוע. אז אני מסכים איתך לחלוטין, אתה יודע, יש תמיד ביקורת על כמות שרים רבה, אז יש את השר לפיתוח הנגב והגליל. אני חושב שאם באמת היה השר לפיתוח הפריפריה, אז זה היה יכול להיות תיק מאוד מוצדק. כאשר יש תקציב, אתה יודע, עכשיו אנחנו ככה בשיחות כלפי תקציב חדש, חד שנתי, דו שנתי, אז אין מה לעשות, זאת עוגה שצריכה להתחלק. זה לא סוד שיותר מהעשור האחרון, לא דאגו לפריפריה, לא בצפון ולא בדרום, כי מה לעשות שבאמת היה הרבה הוצאות אחרות. אז מי שבאמת בפריפריה ספג את הדבר הזה, ובאמת הגיוני וחכם, שלשנים הבאות, גם הממשלה הנוכחית וגם זאת שתחליף אותה, לדעתי זה לא יקרה עוד הרבה זמן, כדאי מאוד שישקיעו בפריפריה מהסיבה הפשוטה שמדובר ביישוב הארץ. פריפריה מבחינתי זה גם יהודה ושומרון. המקומות האלה צריכים להיות מאוכלסים מאוכלוסייה צעירה בכוח עובד, ולא רק באנשים שהגיעו לפנסיה שלהם או גדלו ועזבו את העיר. המקומות האלה בסופו של דבר, זה מה שיהיה מכפיל כוח בעשור הבא, שמדינת ישראל כבר תחצה את 10 מיליון תושבים, וטוב וראוי ונכון שכל ממשלה באמת תיקח את הדבר הזה לתשומת ליבה, מהסיבה הפשוטה שאנחנו צריכים ליישב את הארץ הזאת, ואם לא ניישב אותה בתושבים יהודים, אין וקום. ישבו אותם מיעוטים כאלה ואחרים. כן, אתה אומר את זה, אני חושב בצורה הכי נכונה. יש כאן, כותבים לנו כאן שהתגובה של צה"ל הייתה רפה היום, נמרוד פלדמן ראיתי כותב, שהתגובה הייתה צריכה להיות יותר רצינית. הנה, כותב תודה על התוכנית וכולי, אבל אני קצת מאוכזב מהתגובה של צה"ל על מחבלי החיזבאללה. בואו נעשה קצת סדר. צה"ל יכול היה להגיב בצורה הרבה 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 יותר רצינית. אגב, אדם חברי יקר, אני רואה שם את ה... יש שם בחור שעובד מאוד קשה בבורקס. תביאו אותו לכאן, בואו נשמע קצת איך האנשים הנפלאים האלה כאן. כיף לשמוע את עם ישראל, תודה. אבל בינתיים נמרוד פלדמן לשאלה שלו על התגובה כלפי חיזבאללה. כשראש ממשלה צריך לקבל החלטות, וברמות האלה זה ראש ממשלה. זה לא עם כל הכבוד שר ביטחון וכולם, זה החלטות ממשלה. אז יש לנו הנה על הקו, על הקו אומרים לי שנמצא איתנו תת-אלוף במילואים ארז וינר. ארז, ערב טוב, שומע אותי? לא נמצא איתנו על הקו, עוד מעט תהיה איתנו על הקו. ארז וינר, אנחנו רוצים קצת פרשנות על זה, אז עוד מעט ארז וינר יצטרף אלינו, נשמע קצת פרשנות ממנו על אירועי היום ולאן זה מתפתח. אבל אני אומר שוב, ראש הממשלה בנימין נתניהו, שהוא צריך לקבל החלטה, הוא מסתכל על הכל יחד. על המצב הכלכלי היום בישראל, על נגיף הקורונה, הוא מסתכל על כל הדברים האלה יחד, ואז צריך לדעת, האם אני עכשיו לוקח ועושה פעולה שתביא להסלמה, או שאני מראה לחיזבאללה מי בא לבית כאן באזור הזה, ובכלל, וממשיך לזרום. אז אני רוצה לענות, ואני אענה לפני שאני עונה בכובע של עיתונאי פרשן, אני רוצה לענות בכובע של לוחם מילואים. תמיד שאני רואה אנשים שכותבים, יאללה, לקטוש אותם, מכה, שישלמו מחיר, מלחמה אם צריך, זה צורם לי. כי כל אדם שבסופו של דבר אי פעם קיבל את ההוראה או את הפקודה, עלה על ציוד, מתחילים תנועה, יודע שהדבר הזה הוא מורכב גם נפשית וגם פיזית. יש לזה מחיר שנכון וצריך לשלם אותו. השאלה מתי מדינת ישראל, בשביל להיות עם יהודי חופשי בארצו, מוכנה לשלם את המחיר. אבל בשביל לפגוע בחוליה ובצורה קשה, ולהעביר מסר חד וברור לחמאס, שאם הם ינסו שנית, תהיה מכה קשה יותר, אני לא בטוח שזה דווקא הביקורת שצריכה היום לעבור. כי בסופו של דבר, גם בישיבת סיעת של הליכוד, וגם של כחול לבן, האירוע הזה תפס אותם, גם את שר הביטחון, גם את ראש הממשלה, ועוד לפני, זה אנחנו ככה יודעים, אתה יודע, ממקורות כאלה ואחרים, עוד לפני בכלל שהם נתנו את הדעה שלהם ואת ההחלטה שלהם, האירוע הזה כבר כמעט והסתיים. זאת אומרת שצהל, צבא מיומן, אולי המיומן ביותר בעולם, ש-72 שנים נמצא או בהכנה למלחמה, או במלחמה. וגם כשהוא נמצא בהכנה למלחמה, הוא כל הזמן עם
אצבע על ההדק, ומה שנקרא חמש אצבעות על ידית האחיזה. אין לנו פה תקופה של שקט. תסמכו על מערכת הביטחון, תסמכו על העומדים בראשי מערכת הביטחון, ובטח בראש ממשלת ישראל, שעל ביטחון ישראל הם לא התפשרו, ואת הסיסמאות להיות סס אלי קרב, תשמרו למתי שבאמת נצטרך אותם, אנחנו עוד לא שם. כן, כותבת כאן נושרת אושרי, אנשי קריית שמונה, אנשי ארץ ישראל אוהבי המדינה, סוף סוף לראות את השקט תענוג, לא כמו בבלפור. עכשיו אני אגיד לך למה קראתי את התגובה של אושרת. הנה, ארז וינר עכשיו איתנו על הקו. אני איתכם. אתה תלוף במילואים, או ארז, ארז, אלן ארז, ידידי. ארז, ראינו היום את ה... ראינו היום את האירוע בצפון כאן, אתה מכיר גם את הגזרה הזאת היטב, אתה גם עובד עם צה"ל בנושאים הביטחוניים כאלה ואחרים, לא נפרט יותר מדי, אבל התייחסות שלך קודם כל, לאן מוביל אותנו האירוע הזה, מה אומר האירוע הזה, מה ההשלכות שלו? ההשלכה המיידית שלו היא שהמתיחות תישאר, אבל כנראה שאנחנו לא הולכים להסלמה מיידית, ואני חושב שחלק גדול מהצרות היום נועדו בעיקר לתת לחיזבאללה איזושהי הדרה על הפעולה שהוא עשה ולא הצליחה, ועל זה באמת כל הכבוד לצה"ל. ותזכרו שבדברים האלה, ומי שהיה בחדשות בדקות הראשונות, שאתה עוד לא יודע בדיוק מה קרה, ההבדל לפעמים בין הצלחה או בין הדיונים שאנחנו עושים כרגע לבין אירוע שמתגלגל, להזכיר לנו את 2006, קו דיווח 105, לחטיפה ולמלחמה גדולה, הוא לפעמים באמת ערנות של המפקדים בשטח, ולא ראש הממשלה ולא הרמטכ"ל, שהם חיים להכנת הכוח ולתדרוכים, הם לא אלה שקובעים את התוצאה. ולכן כרגע אני חושב שאנחנו די אחרי, זה לא שהשלום פרץ, ויהיו עוד עימותים ויהיו עוד סיכולים הדדיים שאנחנו נעשה ושהם ינסו להגיב להם. כן, ארז, אני נזכר כשממש לפני כשנה, או כמה שזה היה אירוע קודם, אמרת אותו דבר שאתה מאמין שהחיזבאללה, התגובה שלו תהיה כזאת קטנה ולא מעבר, והיו כאלה שחלקו עליך וצדקת לחלוטין, אתה מעריך עכשיו אותו דבר, בדיוק אותו סיפור בעניין הזה. מבחינת ישראל, אתה ראית את התגובה היום שלנו, התגובה הזאת מבחינתך היא התגובה שהיינו צריכים לנקוט, או שהיינו צריכים לעשות מהלך אחר, או שהיינו צריכים להבליג? תראה, בעניין הזה יש תמיד את הטקטיקה ואת האסטרטגיה, ואני חושב שבעניין הזה רבים יסכימו איתי שאנחנו זכינו לצד ביקורת כזאת או אחרת, שיש לנו היום ראש ממשלה שהוא באמת אסטרטג. והוא יודע לבלום התלהמויות, גם שאדם לפעמים בוער ורוצים להגיב, לפעמים זה בדרום ולפעמים זה בצפון. והוא יודע מצד שני לאשר לצהל ומערכת הביטחון פעולות שאנחנו שומעים את הדי הפיצוצים בטהרן או כוחות כאלה ואחרים שתוקפים במרחקים, וכדי שנוכל להמשיך להתנהל במזרח התיכון במצבו הנוכחי, כדי שנוכל להמשיך ולעסוק בקורונה, כדי שנוכל להמשיך ואולי כן לקדם ריבונות כזאת או אחרת עדיין בתקופתו של טראמפ, אנחנו לא רוצים להידרדר למלחמה, למזלנו כרגע, לא האויבים שלנו, לא בצפון ולא בדרום, גם הם לא רוצים ולא נוח להם להידרדר למלחמה, ובעניין הזה, התגובה מדודה, התגובה מושכלת, וברגע שגם הצלחת לסכל את החוליה, אז בוא תעצור ותיתן לצד השני להתלהם. כן, ארז, תגיד לי, גם אתה שותף לפרשנויות כאלה ואחרות, שזו תקופה טובה, בלי להיכנס למיקומים ונקודות, והאם כן או לא, אבל בגדול, כאסטרטגיה צבאית, האם זו תקופה טובה בזמן שהאיראנים, הסורים, אחרים נמצאים מצב כלכלי הכי בשפל שיכול להיות יחד עם הנגיף הזה? האם זאת התקופה הטובה ביותר מבחינת ישראל לסכל אפשרויות של פיגועים בארץ, או לסכל מטרות טרור, נקרא לזה כך, במקומות האלה? סיכולים כאלה קורים כל הזמן. הם קורים לילה-לילה ביהודה ושומרון, הם קורים בצפון בתדירות של פעם בשבוע, והם קוראים במקומות יותר רחוקים, אנחנו קוראים עליהם מדי פעם, בעיקר כשהם מגיעים לכותרות. ולכן הם נמשכים, וטוב שהם ימשכו, והמערכה הזאת של בין המערכות, התפקיד המרכזי שלה הוא להרחיק את המערכה הבאה. אני חושב שבעת הנוכחית, מלחמה היא לא טובה למדינת ישראל, כי יש לנו מלחמה בקורונה, ומלחמה היא עניין כלכלי לפני הכל, ואין לנו פריבילגיה לפתוח עוד חזית נוספת חיצונית, ולכן סיכולים, המנעות,
פגיעה באויבים שלנו, בעיקר באיראנים ובשלוחיהם, היא תמשיך להיות מדיניות של מדינת ישראל, והאסטרטגיה שלא לתת להם להשיג נשק מדויק, שלא לתת להם לחזק מאחזים בגבול סוריה, ושלא לתת לכוחות איראנים להתבסס שם, אני חושב שיהיה אסטרטגיה נכונה לצד הפעילות לדחיית או לפגיעה במאמצי הגרעין של איראן. תת-אלוף במילואים ארז וינר, אני מאוד מודה לך, תודה רבה. תודה לכם, ערב טוב. ערב טוב. ועדן לוי, כתב כאן בקריית שמונה, ערב טוב לך. ערב טוב לכולם, לכל הצופים בבית. תשמע, דיברנו כאן עם אנשים בעיר, בקריה, ושמענו עליהם. אנשים רגועים, אנשים אוהבים, אנשים מתרגשים פחות ממה שהציבור בארץ מתרגש, וישר קופץ לראות מה הכותרות ומה קרה ומה מה. אתה מכיר כאן את האנשים טוב יותר, אתה חי כאן. אני חי פה, גדלתי פה, התחנכתי פה. ואני יכול להגיד לך שלמילה של נסראללה יש משמעות מאוד אדירה. התושבים פה לוקחים אותו מאוד ברצינות. אפשר לראות שגרה, אבל כל תושב ותושב יודע שאם נסראללה אומר שהתגובה היא המצאה של ישראל, ושהיא בעצם התגובה שלו לא קרתה, והיא עדיין... הוא עדיין רוצה להגיב בעצם, אז הם מאמינים לו. האזור פה מאמין לנסראללה, האזור פה למוד מלחמות. אבל דיברנו קודם עם כאן עם כמה תושבים שאומרים שלא מתרגשים מנסראללה ומה שהוא אומר. אולי אפשר לחלק את זה לגיל היותר צעיר שלך ולגיל של המבוגרים שאכלו כאן קטיושות במשך שנים ולא מתרגשים מנסראללה. הם אומרים, יש לנו צבא חזק, יש לנו זה, אנחנו לא מתרגשים כל כך. מסתובבויות פה, ותאמין לי ואני מסתובב, התושבים פה מאוד לוקחים את נסראללה ברצינות. זאת אומרת שהם למודים מניסיון, הם יודעים מה שהוא אומר, זה מילה. הוא יודע, הם יודעים שברגע שנסראללה אומר, אני מאיים, אני מבצע. גם לפני שנה אחרי האירוע אמר, תהיה עוד תגובה, ולא הייתה עד היום. כן, אבל בוא נגיד לך עוד משהו, בדיוק, אבל בוא נגיד לך עוד משהו שהתושבים פה אומרים, שזה נקודה מאוד חשובה. הם אומרים, אנחנו מעדיפים לראות את נסראללה מדבר, מכריז, מאיים, לפעמים השתיקה שלו, היא יותר מפחידה, היא יותר חודרת לתושבים פה, בצורה יותר, אתה יודע, בתודעה יותר. הם היו מעדיפים לשמוע אותו מדבר, מכריז, מודיע לאן פני השטח. טוב, אני אומר לך שאני בטוח שרוב תושבי ישראל, אם לא כולם, מעדיפים לא לשמוע אותו ושישאר בבוקר. נכון, בהחלט. כן, הלל, אנחנו דיברנו כאן עם תושבים. אנחנו דיברנו עם תושבים. אני רוצה רק להגיד משהו, עדן, במחילה. נסראללה הוא ארכי-טרוריסט שברמה הזאת, מה שנקרא, כבודו במקום המונח, אחראי להרג ולרצח של מאות ואלפי ישראלים. זה נכון שכאשר הוא מאיים, בדרך כלל קורית איזושהי פעולת טרור. אבל אני רוצה להגיד לך משהו. לא סתם הוא נמצא כבר כמעט שני עשורים עמוק באדמה. בדיוק. אוקיי? נכון. אז אני רוצה להגיד גם לך וגם לתושבים בקריית שמונה, שאם נסראללה יעז לתקוף את מדינת ישראל תקיפה, לא תקיפה דמה, הוא כל כך יצטער על כך, נכון. שלבנון תחזור לפחות שני דורות אחורה. כי מה שהיה במלחמת לבנון השנייה, והלקחים שהופקו, אני יודע, הייתי במערכת הביטחון, זה לא יחזור על עצמו. יהיה פה בליץ קצר, שאת המכה שהוא יקבל, הוא לא ישכח לעולם, וזה גם חשוב להגיד בסופו של דבר, לתושבי קריית שמונה, מדינת ישראל יכולה להתמודד עם פי עשרה מהאיומים שיש. אמן לי שתושבי קריית שמונה יודעים את זה טוב מאיתנו. בהחלט, נכון. הם פחות מודאגים. וכמו שנתניהו אמר, הוא משחק באש, ברגע שהוא יעיז לעשות משהו, אין ספק, אני מאמין בנתניהו, הוא מאמין בראש הממשלה שלנו, הוא ייכנס בו חזק, נסראללה, משחק בהחלט באש פה, הוא יודע מה קרה לו ב-2006, הוא יודע, והוא גם מצטער על זה, הוא יודע שהמכה שלו תהיה כפולה ומכופלת כאשר הוא יתעסק איתנו. רק אגיד לך במשפט, שאם ארצות הברית בסיוע כל מיני בעלות בריתה הצליחה לחסל את קאסם סולימני, גם ימיו של חסן נסראללה לספורים. בעזרת יכול השם. יכול להיות שאנחנו מעדיפים אותו ככה, הוא לא כזה מזיק. צריך לומר גם את האמת. שישאר בבונקר. יכול להיות שאנחנו מעדיפים אותו ככה. אחד שמדבר, מדבר, מדבר, והפעולות, כן. הן פעולות נקודתיות, כל פעולה היא חשובה, כן. כל פעולה. בעוטף, לצערנו, היו פגיעות יותר קשות, עם ירי של צלפים ודברים כאלה. אבל זה הרגשה של התושבים פה. יש תושבים שככה חושבים כמוני, אבל כמובן, אנחנו מאמינים בראש הממשלה שלנו. הוא הצעיר שנסראללה משחק באש,
וכרגע, אתם יודעים, אם נסראללה אומר שהתגובה כרגע עוד לא הייתה, אז אומר שישראל צריכה לחזור, לעשות ריסטארט בעצם, להחזיר את הכל כמו שהיה, להתכונן מחדש. אגב, גם אם הוא אומר או לא אומר, המוכנות כאן, אתה יודע, אתה גר כאן, היא גבוהה תמיד, הכוננות גבוהה. אבל היום טיפה מעל, אי אפשר להתכחש לזה. והעיניים של התצפתניות נמצאות תמיד במקום. אין עליהן, תותחיות, עשו את העבודה היום כמו שצריך. עדן לוי, תודה רבה לך. אנחנו נצא חברים להפסקה קלה, מיד אנחנו נשוב כאן מרכז רסקו, קריית שמונה, לאהבה הגדולה של הציבור הזה. איזה תושבים יש כאן, איזה כיף. חלק מארץ ישראל היפה, המושלמת. תטיילו בארץ שלנו, תראו אנשים, תראו מקומות, תראו דברים כל כך הרבה נפלאים, וגם לא נאכזב אתכם, כי אני רואה כאן את השאלות. ליאת בן ארי, מנדלבליט, אל תדאגו, יש לנו זמן, עד 11 אנחנו כאן. מיד חוזרים. האולפן הפתוח, כאן מרכז רסקו בקריית שמונה, עשיתי מעשה הלל, גם אני הורדתי את הז'קט, אי אפשר, חם. זה שאנחנו רואים מפה את החרמון, זה לא אומר שקר פה. החום האנושי. החום האנושי שאנחנו סופגים כאן. תרתי משמע, חם כאן תרתי משמע, כן. לגמרי, זה כיף, זה כיף, זה כיף, באמת. תחושה מדהימה, תחושה של בית. ראית קודם את הבחור שלפני התוכנית ניגש אליי, כאן מישהו מבוגר, אומר לי, מה יהיה עם המנדלבליט הזה? וכאן רותי כותבת, וראיתי אבי ססון כותב. מה יהיה מנדלבליט ומה יהיה מנדלבליט? אנחנו נחזור כאן גם לאירועי קריית שמונה, יש לנו כאן עוד אורחים. אבל לפני זה בוא נדבר באמת על הנקודה הזאת. האיש הזה, צריך לומר, האיש הזה, זה כבר לא, זה כבר לא מהמקפצה. זה כבר בפרצוף, אני עושה מה אני רוצה, וכולכם יכולים, סליחו לי על המילה, לקפוץ לי. כן, אז כולכם. כך, מנדלבליט, לאחר שהוא כבש את פרקליטות המדינה, היה פרקליט צבאי לשעבר, מינה את עצמו להיות ממלא מקום פרקליט המדינה, וככה בהערכה זהירה, איך תדע, אולי גם עכשיו הוא יחליף את המפכ"ל ויהיה המפכ"ל הבא. אז כמובן אני צוחק, אבל הבן אדם, זה פשוט נראה שהעבודה שלו היא בנימין נתניהו. אין דרך אחרת. יש כל כך הרבה מה לעשות ליועץ המשפטי לממשלה במדינת ישראל להתעסק, וכל דבר שאנחנו שומעים ממנו, כולל ההדלפות, אתה יודע, הוא אומר, אני נגד הדלפות, כולל משהו מדליף לתקשורת דרך כל מיני כתבים כאלה ואחרים, הכל קשור לנתניהו. אם הבן אדם הזה לקח את ראש ממשלת לישראל, שהוא הבוס שלו, והוא צריך להיות היועץ שלו, ושם אותו למטרה לניגוח, למטרה להוריד אותו מהשלטון, יש כאן בעיה חמורה שזה כבר מעבר לניגוד עניינים שיש לו עם גבי אשכנזי, שיש לו עם עוד כל מיני אנשים כאלה ואחרים בכחול לבן. יש כאן בעיה שהמדינה לא יכולה לתפקד כמו שצריך. כי מי שמכיר איך עובד, למשל, קבינט מדיני ביטחוני, סתם אירוע שקשור היום, ראש הממשלה החליט שצריך לצאת לאיזשהו מערכה צבאית. היועץ המשפטי לממשלה נותן את הסייגים שלו, נותן את האינפוט שלו, ובתרחיש קיצוני גם יכול איכשהו למנוע דברים כאלה. אגב, נותן אם מבקשים ממנו, ככה זה צריך להיות. ככה זה אמור להיות. הוא לא צריך לתת על דעת עצמו. לצערנו, שהבן אדם לקח על עצמו תפקיד נוסף, וכל מערכת המשפט בערך כמעט נמצאת בין ידיו, הדבר הזה פשוט הזוי, והמהלך הזה שאתה התחלת לעשות אותו עם ליאת בן ארי, אני חושב שהיה גם נכון לעשות אותו כלפי מנדלבליט, הוא ולא אחר, שבסופו של יום, כל האנשים שהם המעסיקים שלו בסופו של דבר, שלהם הוא צריך לייעץ, צריכים לדרוש את הדחתו. משתי סיבות. אחת, הבן אדם נמצא בניגוד עניינים, ואת זה אנחנו יודעים. שתיים, הבן אדם עבר עבירות שעליהם הוא צריך לעמוד לדין. כן, טוב, מעניין את הנושא הזה בהחלט מעניין, אנחנו גם מכירים, אני מכיר את החומר מתוך הקלטות, ואני עוד פעם רוצה לומר על זה משהו, כי גם מזכירים כאן את הקלטות, ולפני הקלטות, לפני שאני אומר משהו על הנושא של הקלטות של מנדלבליט לוי, כותבת, מנדלבליט לא רק כבש את פרקליטות המדינה, אלא המדינה כולה, המילה כבש כאן בהחלט מתאימה, בהחלט מתאימה, זה לכבוש בכוח, זה מה שהוא עשה, מינה עצמו לאלוקים, ככה היא כותבת רינת גבאי, נתניהו חייב לכתוב את המכתב, והיא כותבת שיכתוב מכתב פיתורים שלו ואיף אותו לכל הרוחות, אז ראש הממשלה לא יכול לעשות את זה בגלל המצב שהוא נמצא, הוא הגיש נגדו, הוא בעצם זה שטבע אותו, הגיש נגדו כתב האישום, אתה לא יכול לעשות מהלך, זה לא עובד ככה, אבל אחרים מסביבו בוודאי שיכולים לעשות, ויוכב את טוויטו שואלת ערב טוב בו, אז מי יכול להוציא את מנדלבליט. יש עוד כאן שאלות בנושא של מנדלבליט, אבל אני רוצה להסביר נקודה אחת, נושא של הקלטות. אנשים ששואלים מתי הקלטות יצאו. חברים, מי שלא הבין, מי שעוד לא מבין, הקלטות יצאו. מה שיש בקלטות כולם יודעים, גם את הציטוטים. פרסמנו את הציטוטים, אין שמה מעבר לזה משהו ש...
הדברים שיש מעבר לזה, זה דברים שאי אפשר להשמיע אותם. נושאים ביטחוניים וצנעת הפרט, שיש בהם דברים, לא רוצה להרחיב, שקשורים לאשכנזי דווקא. אבל זה לא העניין של הקלטות. העניין הציבורי נקרא לו, אולי גם בזה יש עניין מסוים, אבל לא העניין, לא הדבר שאנחנו מדברים עליו. הדבר שאנחנו מדברים עליו בקלטות מנדלבליט, אין שום הבדל בין הציטוטים כבר שיצאו, שאף אחד לא מתכחש אליהם, רק אומרים, מותר בפרסום או אסור בפרסום, כן? כל מה שפרסמתי, הנושא של יש מישהי שתשמור עלינו, והאם אנחנו מוקלטים כאן, גבי שואל אותו, ושניהם בטוחים שהם לא מוקלטים, ממשיכים לדבר. ואז אנחנו בעצם מכירים את החומר, הוא שואל שם את נטע, הפקידה שלו בלשכת הרמטכ"ל בזמנו, ומול הפצ"ר, הם אגב באותו שיחה, הם הולכים שם על הצד, יש להם פינה בצד של החדר, אנחנו מכירים את כל החומר הזה מהקלטות, והנושאים העיקריים זה ההדלפות. שמענו גם את הציטוטים משם, הוא מדליף לו מתוך החקירה, הוא מספר לו לאן זה הולך, הוא מספר לו נגד מי הולכים, מי הולך להידפק ממנה ומי לא הולך להידפק ממנה, כל הדברים שאסור לו לעשות לחלוטין. אומר את זה מנדלבליט לאשכנזי, אשכנזי שואב ממנו מידע, הראינו את זה גם בציטוטים, יש את כל הציטוטים היום, אתם יכולים להיכנס ל-0404 לקרוא את כל הדברים האלה שכבר פרסמנו, גם מה שאמרתי אז בלאומיאדה באילת, הדברים האלה ידועים. אין בקלטות משהו נוסף שהוא לא יודע מה, לא, זה החומר חברים, כולם יודעים מה החומר וכולם יודעים שעל זה הוא לא יכול היה להיות יועץ משפטי לממשלה, זה מספיק. לא צריך מעבר לזה. לא רק הוא. ועל הבסיס הזה, על הבסיס הזה, ואני אומר שוב ואני מספר, פנו אליי חברי כנסת ושרים, חלקם שיחות, חלקם וואטסאפים, מה עם החומר, מה יש בחומר, מה מותר לנו, מה אנחנו יכולים לעשות, כל מיני כאלה בדיקות שעשו, אף אחד בסוף לא הסכים לפרסם. לא קלטות וגם לא תמלילים. הם עשו את הבדיקות שלהם, אני לא נכנס עכשיו ולא רוצה להרחיב בנושא הזה, למה ואיך ומה, אני קצת מכיר את הדברים האלה מעבר, אבל בשורה התחתונה אף חבר כנסת לא ישתמש בחסינות שלו לפרסם את התמלילים אפילו, את מה שאני אפילו אמרתי, כי יש משמעות אם אומרים את זה בכנסת, לבין משמעות אם זה נאמר בתקשורת, ולמה המשמעות? כשאתה אומר את זה בכנסת, יכולים לבוא כמה וכמה חברי כנסת, ולהגיד, אופה, אנחנו לא מוכנים יותר, מעכשיו אנחנו לא משתפים איתו פעולה, מוציאים מכתב מה שאנחנו אומרים להם לעשות כל הזמן, ואת זה הם לא עושים. ופה הנקודה, אין, לא צריך קלטות היום. הכל נמצא בידיים של חברי הכנסת, הם יודעים מה החומר, הם מכירים אותו, ואני לא ארחיב, הם מכירים אותו היטב. אז למה הם בעצם לא מפרסמים? מהסיבה הפשוטה? דגים, פחדנים. אין שום הסבר רגיוני, בסופו של דבר, מי שזוכר את פרשיית האסיר איקס, שחשפו אותה גם מעל לבימת הכנסת והפרו צו איסור פרסום, להם לא עשו שום דבר, כי באמת בסופו של דבר כאשר רצו להגיש תלונה, אמרו שהיה בזה באמת עניין ציבורי, אז גם כאן יש 120 חברי כנסת, נניח נורית נתניהו ככביכול, הדבר הזה אולי יכול איכשהו להטיב איתו, אבל יש 120 חברי כנסת, ויש אחד שקשור לזה באופן ישיר, שקוראים לו גבי אשכנזי, והוא שר החוץ של מדינת ישראל, והפרשה הזאת צריכה להתפרסם ולהיחשף מהסיבה הפשוטה, שהבן אדם הזה חותר למקום אחד, וזה להיות בבית המשפט העליון. ושם אסור לו שהוא יהיה, ואני מקווה מאוד כן, נזכרת את אשכנזי, אבל בוא נזכור שנינו שמי שמינה אותו זה ראש הממשלה בנימין נתניהו. נכון. גם אותו וגם את שר הביטחון בני גנץ. אני יודע, אין ברירה, אין ברירה, כל האין ברירה והדברים האלה מסביב, וזה גם אותו גנץ ואשכנזי שאמרו שבחיים לא ישבו עם נתניהו, אז כל הממשלה הפריטטית הזאת שבעצם התחברה מתחת לטייטל החירום, גרמה לנו למצב חירום. אני חושב שיש דבר... מאז שהממשלה הזאת קמה, אנחנו בצלילה. אני חושב שיש דבר, שני דברים שאפשר להגיד. אחד, זה מהמקום שלנו, אני אומר שלי ושלך, אמרנו לכם שהממשלה הזאת לא תהיה טובה, ושניים, אין חולק שהממשלה הזאת פשוט לא טובה. מימין, משמאל, קואליציה, אופוזיציה, אני לא חושב שיש היום בן אדם אחד במדינת ישראל שאומר, הממשלה שקמה היא ממשלה טובה. יש אנשים שחושבים, עדיף שלא נלך לבחירות, לא בעת הזאת, זה יכול יותר לפלג, יכול יותר להחמיר את המצב, אבל הממשלה הזאת היא פשוט לא טובה. ובהחלט אנחנו אמרנו את הדברים, שבסופו דבר הממשלת מעבר הזאת, שכולם אמרו, זה לא דמוקרטי, והדבר הזה חייב להגיע לסיומו, עבדה מצוין. לא טוב, עבדה מצוין. ואני חושב שהיום בדיעבד יכול מאוד להיות שהיה כדאי ללכת לעוד מערכת בחירות אחת, אם באמת מה שחזו לפני חודש וחודש וחצי היה קורה, שזה ניצחון לגוש הימין. טוב, דינה עדיב כותבת חברי כנסת של הליכוד לימחים, בסדר? רינת כותבת, מי שלא חושף כנראה יש עניין פלילי בעניינו, זה לא נכון רינת, כי אנחנו יודעים שיש חברי כנסת שהם נקיים לחלוטין,
וגם מזכירים כאן מי שכותב שהיחידי, היחידי שמדבר בעניין הזה זה שלמה קרי, הוא לא היחידי, אבל גם שלמה קרי לא מפרסם ציטוטים, צריך לומר, אף אחד. כן. אף אחד מהם לא מפרסם ציטוטים, ואני אספר גם שלא רק, לא רק מהליכוד דיברו איתי בעניין הקלטות, דיברו איתי גם, בוא נגיד ככה, מישהו ממפלגת ימינה. וזה לא בנט ושקד. בסדר? בוא נשים את הדברים על השולחן. גם הוא רצה שהכל יצא, ואיך עושים ומה עושים ובדק. סליחה, התכנויות, שוב, לא בנט ושקד. היחידים, כמעט, שלא מתעסקים בכלל בנושא של ההפך, בנט גם אמר, זה לא מעניין. הוא עמד על בימת הכנסת לפני כחודש, ואמר, רק הקורונה מעניין, מנדלבליט לא מעניין. מנדלבליט מעניין. נכון. הוא המעניין. הנגיף זה משהו שאנחנו מתמודדים איתו ויעבור. מנדלבליט, מה שהם עושים והולכים להפיל כאן ראש ממשלה, זה לא יחזור. נכון מאוד. זה one way ticket. הכתב אישום הזה כבר הוגש, התיקים התפורים האלה. זה לא רק הכתב אישום, והסיפור פה הוא לא רק ראש ממשלה, וכל ההשלכות שקשורות באמת לכתב אישום. העניין הוא, זה בן אדם שבאמת עומד בראש הפרקליטות, היועץ המשפטי לממשלה, ששרוי בניגוד עניינים מוחלט, ולקח לעצמו מטרה, מפעל חיים, להפיל ראש ממשלה מכהן. הוא לא מתעסק ברוב הדברים שהוא אמור להתעסק איתם, באמת ייעוץ משפטי לממשלה ולהיות התובע הכללי של מדינת ישראל. יש באמת כל כך הרבה עוולות, אתם יודעים, כל מיני תיקים שאין צורך לחזור אליהם, שיש בהם עניין ציבורי שהוא אמור לטפל בהם. ובאמת, בן אדם שהוא בסופו של דבר לא ראוי, גם אליעד בן ארי, אתה יודע, שבסופו של דבר כרגע עדיין מתבצעת עבירת בנייה. האנשים האלה לא יכולים להחזיק בתפקיד כל כך בכיר שאחראי על אכיפת החוק והסדר דבר המדינה. פשוט לא יכולים. מגיע למדינת ישראל שאנשים שעומדים בתפקידים האלה יהיו האנשים הראויים ביותר, עם ניקיון כפיים, ומי שלא יודע לעשות את זה בצורה טובה, שיפנה את מקומו. מי שדורש לעשות את זה מראש ממשלה, שידרוש את זה קודם כל ממנו. כן, רויטל ציון כותבת, אכלתם לנו את הראש עם מנדלבליט, מה בתכלס? רויטל, אם את לא רוצה שנוכל לך את הראש, סוויץ', או שתעברי לנשיונל גיאוגרפיק. לא נוכל לך את הראש. טוב, מה עוד יש כאן בתגובות? תראה, תגובה של, שלי זה תורה תיכבה, היא כותבת כאן, עדיף בחירות. תשמע, פרסמנו לפני כבר חודש, חודשיים, סקר, משאל, אני קורא לזה משאל בפייסבוק, וענו שם אלפים שמעדיפים בחירות. אנחנו רואים את זה ברשתות החברתיות, טוויטר אתה נמצא, אני נמצא, אנחנו רואים שם גם כן בימין, אני מדבר על הימין, זה הרוב גם מעדיפים, השמאל בוודאי מעדיפים שם בחירות חדשות. אני לא בטוח. אני בטוח ש... לגבי השמאל? כן, אני לא מדבר על החבר'ה של, של גנץ או גנץ עצמו, אלא מה שהתפרק מלפיד וכל היתר. חצי השמאל שנשאר בחוץ. המטורפים שאנרכיסטים ולא מעדיפים, הם מעדיפים תמיד בלגן. בחגיגה, אבל שוב, הרוב מעדיף, אנחנו יודעים שהרוב מעדיף בחירות. השאלה לאן אנחנו הולכים מכאן. עכשיו בואו תראה, אנחנו היום נמצאים בלועזי למניינם 27 ביולי. אני זוכר שלפני 3-4 חודשים אמרתי, לא תהיה ריבונות בראשון בשביעי, לא תהיה ריבונות בראשון באוגוסט, ואני אומר גם עכשיו לא תהיה בראשון בספטמבר, ואני לא בטוח שתהיה בממשלה הזאת. נאמר את זה כך, וזה לא משנה עכשיו איזו ריבונות, איזו צורה, איזה קטע של... של לקחת אלינו חזרה את הדברים ששייכים לנו, זה לא קורה כרגע בתקופה הזאת. שוב, גם אתה הערכת לא מזמן, כבר מזמן, שאנחנו בסופו של דבר נכנס לבחירות, ראש הממשלה בשביל לסלק את הממשלה הפריטטית הזאת, לסלק את יריביו הפוליטיים שגם ברגע זה עושים כל הזמן בחירות, שזה גנץ ואחרים, אין מה לעשות, זה יריבים פוליטיים, שלסלק אותם מהפוליטיקה, צריך ללכת לבחירות, אין לו אופציה אחרת. אני אגיד לך איזשהו תרחיש ככה שאני יכול לשער, שתהיה החלת ריבונות, מה שנקרא, אני קורא את זה השבת שטחי מולדת. התרחיש שהוא יקרה הוא התרחיש הבא. אם הכנסת תתפזר, וראש הממשלה יגיד, חברים, אני מחיל ריבונות, בעצם מעמיד אותם במבחן, אנחנו יודעים שהיכולות הפוליטיות של ראש הממשלה בנימין נתניהו הן גבוהות, ובעצם יגיד, ליברמן, בנט, אני מחיל ריבונות. ביחד איתכם יש לזה רוב בכנסת. מי בא איתי? ואז בעצם הוא שם את שניהם במלכוד.
אם בנט וליברמן יסרבו לעשות את הדבר הזה, אני חושב ששניהם בוודאות לא יעברו את אחוז החסימה בבחירות הבאות, ואם הם ילכו על הדבר הזה, בסופו של דבר לא נזדקק לבחירות, ויהיה אפשר להשביע ממשלה חדשה, ויודע מה, יש לי לא מעט כעס גם על ליברמן, גם על בנט וגם על נתניהו. בסופו של דבר, אם טוב. הם ילכו למהלך כזה, מדינת ישראל... אני חלוק עליך בעניין, בתיאוריה הזאת אנחנו נדבר עליה אחרי ההפסקה הקצרה, ועוד מעט אנחנו נחזור מיד. כיף לראות כאן את עם ישראל, אנשים ותיקים, אנשים צעירים, כולם כאן, אבל הכל הכל מאהבה. הלל, מאחורינו, לא יודע אם רואים את זה או לא, יש ניידות ומשטרה, ברוך השם לא קרה שום דבר, הייתה כאן ממש תאונה בזמן שיצאנו כאן להפסקה עם מעורבות של רכב צבאי, אבל אין נפגעים וזה מה שחשוב, כן. אבל לא נעים לראות חשוב, את הדברים חשוב האלה. חשוב רק כן. לציין באמת שתוך שניות רצו הרבה אזרחים. גם אנחנו, כן. גם כן. אנחנו, מתעדי ויחוד הצלה, חייבים נכון, לרוץ לראות, ברוך השם בנפגעים. נתנו למים, כן. ככה ראו באמת שהכל בסדר. הנה כן, רואים בקצה של התמונה את הערבות ההדדית, התנועה עצרה לחלוטין, זה יפה באמת לראות את הדברים כן. האלה. כן, ולא יפה לראות תאונות, אבל ברוך השם... לראות העזרה כמובן. כן, אני גם לא אספר מי עבר באדום, אבל זה כבר סיפור אחר. אבל זה כאן מה שאנחנו רואים. אז דיברנו קודם על התיאוריה שלך, או על הדברים, איך שאתה רואה את זה, עם הנושא של בנט וממשלה וכולי וכולי, אם אתה רוצה לחזור במשפט אחד קצר, כדי שאני אגיב על כך, שידעו על מה אני רוצה להגיב. אז אתה מדבר על בנט, אני אצטרך רגע את התזכורת לגבי בנט ספציפית, אני לא זוכר, אני רק זוכר שאני אמרתי שלדעתי נתניהו יכול לעשות איזשהו מהלך מסוים בכדי לחזק אותו. כן, הריבונות, אם בנט הכוונה, כן. בדיוק, שבסופו של יום, הרי גם בנט אמר במסיבות עיתונאים שהוא עושה ככה בפייסבוק, וגם ליברמן, שניהם הצהירו כבר שהם יגישו הצעת חוק החלת ריבונות, נכון? ונתניהו כמובן אמר, הכל יהיה במסגרת ההסכם הקואליציוני. אז אני אומר, אם נתניהו בעצם יעשה ההפך, אם הכנסת תתפזר, והוא יגיד, יש לנו עכשיו 90 יום עד הבחירות, אני מוכן לכנס את הכנסת, ואני אעביר את החלת הריבונות, אני מביא לכנסת בעצם את חוק החלת הריבונות, בנט, ליברמן, תתמכו בהצעה, אם שניהם יסרבו לעשות כך, משמע... מה שנקרא בשפת העם לא באמת ימין. אם הם יתמכו בכך, למעשה אין צורך בהליכה לבחירות, אפשר לצרף אותם לקואליציה. אני יודע שזה לא הפתרון האידיאלי, אני יודע שלאחר מה שליברמן עשה בשנה האחרונה, וגם בנט בתקופה האחרונה. אני אומר לך את דעתי, לא יהיה, לא היה, לא יהיה, ליברמן נתניהו גמרו את הקריירה ביחד, בכל צורה ובכל דרך. עכשיו, בשביל לעשות ריבונות לא צריך ממשלה אחרת. הוא יכול להודיע מחר בבוקר, לפי המתווה שהוא רוצה, זאת הריבונות. אני מודיע לך שגם כשימינה מתנגדת למתווה הנוכחי, היא תצביע בעדו בעת שראש הממשלה, ואני אומר לך שאני יודע את זה משיחות איתם עם, עם אנשי ימינה, בנט, שקט, כולם, הם יצביעו בעדו, הם לא... מה עם האוזר ונדל? יצביעו, גם ליברמן יצביע בעד. גם ליברמן יצביע בעד, זה לא קשור לממשלה, לא צריך בשביל זה להקים ממשלה, אתה יכול בכל ממשלה להרים את זה להצבעה, ויהיו מי שיצביעו, יהיו מי שלא. ליברמן, אתה אומר, כשאמרת, כשאם יצביע נגד ריבונות, לא יעבור את אחוז החסימה. אני אומר לך שליברמן, משהו לא יעשה, משהו לא יעשה, הוא יעבור את אחוז החסימה. ולמה? כי ליברמן עדיין יש את ה4-5 מנדטים, הבייס שלו, מה שנקרא, העולים המבוגרים, שאני אומר לך, ריבונות לא כזאת מעניינת אותם, ודברים אחרים לא מעניינת אותה. הם אפילו לא יודעים חלקם מה קורה כאן. הם פשוט אומרים להם, תשימו את הפתק הזה, ואיתו הם הולכים כמו רובוטים. ראינו את זה בסרטונים בבחירות, אנחנו מכירים את זה, לא חידשנו את אמריקה ולא גיליתי שום דבר חדש. זה החבר'ה, הבייס מנדטים שיש לליברמן, שהוא בכל מקרה יעבור את אחוז החסימה, וליברמן לצערי, אמרתי את זה גם לפני הבחירות האחרונות, היה ונשאר זה שקובע איזו ממשלה תהיה כאן. בניגוד לרצון חלק מבוחריו, כי המבוגרים האלה באמת זורמים עם הכל. אבל, בקטע של בחירות חדשות, יש לו את המצביעים האלה, יש לו עוד כמה שהם תמיד לא יודעים מה להצביע, זה רק לא ביבי או גם לא גנץ, אז הם באים גם אליו, ומהם יכולה להיות תנועה לכאן או לשם. אבל שינוי גדול ומהותי לא יהיה, לא צריך בשביל להעביר ריבונות אותם, ושוב, אני גם אני חושב שלא צריך בשביל ריבונות את האמריקאים. נכון. זה צריך בכל מקרה... ובשביל ריבונות לא צריך תירוץ בעיקר, צריך להתחיל... את המהלך הזה, תמיד תהיה סיבה למה לא עכשיו, למה אחר כך, זה משהו שהוא מובן מאליו, ולא משהו שהוא חריג.
כן, טוב. מי מצטרף אלינו? גילד אהרונסון. מאפי המרחבית. אתה דומה לאייל טרטסקי, שהיה קפטן הפועל חיפה פעם. פעם תסתכל בתמונות, כן. חבר טוב שלי. בסדר, אתה... מאפי המרחבית. מאפי המרחבית, כן. כן, אנחנו מחייכים, אבל אני מבין ששם אין חיוכים. אנחנו לא באמת תקופה טובה, מצב רע מאוד. אנחנו בנוסף לכל הקורונה, הגזרות קשות, ולצערנו, אנחנו עומדים להיסגר בגלל שמשרד הביטחון לא מאפשר לנו להתמודד כספק של צה"ל באופן מלא במכרז הקרוב. זאת אומרת, עד עכשיו היית סיפקתם לצה"ל, נכון? כן, המפעל בצפון, בקריית שמונה, מתקיים על עבודה מול הצבא, ועכשיו, ללא כל סיבה, חוסמים אותנו להתמודד באופן מלא, דבר שבעצם יגרום לסגירה ולפיתורים של 120 עובדים, משפחות בעיר בקריית שמונה, שיביא למשבר מאוד גדול בעיר. מה הסיבה שלא נותנים לכם להתמודד? איזה פרמטרים חסרים? הסיבה היא סיבה שרירותית. אנחנו ליכודניקים לאורך השנים, והיום משרד הביטחון, אני לא יודע מה המדיניות. זאת אומרת, זה נוצר הנושא הזה מאז שגנץ? ובעצם זה פעם ראשונה שזה קורה. כשמאפיות בעצם במרכז הארץ, בירושלים, בחיפה מתמודדות, ואין להם שום בעיה, כי אנחנו, הקיום שלנו מבוסס על זה שבעצם... פעלתם להוצאת צו מניעה בעניין הזה? פעלנו בכל הדרכים אפשריות, אבל ההחלטות הן החלטות של משרד הביטחון, ואנחנו, ובסופו של דבר, מי שיכול להתערב ולמנוע את ההליך הזה של סגירת המפעל זה השר, והשר במשרד, אם זה השר בני גנץ, ואם זה מיכאל ביטון, כן. שנמצא במשרד, השר, והם כן. כולם מעודכנים וכולם יודעים, וזה הדרך היחידה לפתור את הבעיה. מה הם אומרים לכם כשאתם פונים אליהם? כרגע זה בטיפול. זה בטיפול שבעצם התהליך הוא... התהליך הוא דחוף. לא, אנחנו באופן ישיר, מתקשרים באופן ישיר מול המשרדים. כשאנחנו מנסים למנוע בסך כל מה שאנחנו רוצים שיתנו לנו להתמודד באופן אמיתי ולגשת, אנחנו לא מבקשים טובות, לא ביקשנו כסף, להתמודד ולזכות כמו שכל השנים זכינו. בעצם יצרו פה מצב של חסימה שאנחנו לא יכולים להתמודד באופן מלא, דבר שיוריד את הפעילות לרמה כזו. אבל מה הסיבה שאתם אומרים שאתם לא יכולים להתמודד באופן מלא? מה היה שונה מפעם קודמת לעכשיו? הטענות הן לא טענות רציניות, כי אנחנו במשך הרבה שנים מספקים, ותחת קטיושות בתקופות הכי קשות פה, המפעל עובד משנות, בעצם קיים משנות ה-50, ועובד מול צה"ל וספק של צה"ל לאורך כל השנים של הקטיושות בקריית שמונה. עבדנו פה בתחת אש הקטיושות בכל המלחמות, מלחמת שלום הגליל הראשונה ועד מלחמת שלום הגליל השנייה, ודרך כל המבצעים בדרך ותחת אש, ותמיד הספקות, ותמיד ספק שנותן את כל השירותים לכל המקומות, בכל מקום שידרש, שמעולם העובדים לא ברחו תחת אש, אפילו בתקופה, במקרים שהמפעל נפגע. המשכנו לעבוד, המשכנו לספק, מעריכים את זה מאוד במערכת, ובכל זאת הביא אותנו למצב שהמפעל הזה עומד להיסגר, 120 משפחות של אנשים שעובדים עשרות שנים, של אנשים שעובדים קשה, ועוד באזור הזה. התחת, של, שבקריית שמונה הולכים לאבד את הפרנסה שלהם, בנוסף לכל המצב הגרוע הזה, והמפעל הזה הולך להיסגר אחרי 40 שנה של עבודה עם צה"ל, אחרי 70 שנה שהמפעל הזה קיים ומפרנס מעל 100 משפחות בעיר לאורך כל השנים, ובתקופות מסוימות אפילו 200 משפחות. כואב לשמוע על אלה את המצב הוא קשה מאוד. את הדברים האלה, אני כבר אומר לך שמיד בהפסקה כאן אני הולך לסמס לחברי הכנסת שלנו, לראות מי ככה נכנס לו וקרה. פניתם כבר למישהו? אנחנו פנינו לכולם. הדרך היחידה זה פשוט למנוע את הגזרה הזאת שחוסמת אותנו מלהשתתף באופן מלא. ובסופו של דבר אנחנו מבקשים להתמודד באופן הגון כמו שהתמודדנו כל השנים וזכינו כל השנים. אף אחד לא עשה לנו מעולם טובה, ואנחנו תמיד סיפקנו ועבדנו בזכות היכולת האמיתית שלנו להתמודד. אנחנו לא נמצאים בירושלים, לא נמצאים בתל אביב, נמצאים פה בצפון. השוק שלנו הוא שוק קטן, פריפריה. למשפחות ולאנשים האלה לא יהיה פרנסה. לא יהיה פרנסה. אנשים ילכו הביתה ולא יהיה להם איפה לעבוד. לאנשים שלא ימצאו את עצמם, לא ימצאו את עצמם בשום מקום. והעשרות, ולא רוצה להגיד לך שאני כואב הלב. כואב הלב לראות את המצב הזה. מעל 100 עובדים מקריית שמונה, 120 עובדים, 120 משפחות שיבדו את הפרנסה. זה לא צחוק, זה לא משחק ילדים, וכל זה על איזושהי החלטה שרירותית שמונעת מאיתנו להתמודד באופן מלא. אוקיי, תשמע, אני לא מבין, אני לא מכיר את הסיפור ואת הניואנסים, מה מתמודדים, למה מותר, למה אסור,
אני מניח שאם כל השנים זה היה בסדר, בוודאי שעכשיו בסדר, וגם יש לכם את הניסיון הרב ביותר בעניין הזה, וגם יש לכם, צריך לומר את האמת, יש יתרון, קריית שמונה זו עיר שממשלה צריכה לדאוג לה, בוודאי משרד הביטחון. אבל מה שכן, אני כבר אומר לך, אנחנו כאן בהפסקה, אני ואתה, עושים טלפון כאן לכמה חברי כנסת, ביחד, בהפסקה הזאת אנחנו נצלים אותה, נחבר את העניין הזה, ויחד איתכם אנחנו ננסה להגיע. כולם מעורבים, אף אחד לא מתערב. יש הבדל אם התקשורת מעורבת, okay. או אלה שמדברים ואומרים לכם שהם עוזרים, מעורבים, מאמן לי. אז אנחנו כבר ננסה גם לבדוק את העניין הזה שוב. המשמעות היא של 120 משפחות שהולכות לאבד את הפרנסה שלהם, עובדים קשה, אנשים שעובדים קשה, שקמים בבוקר, שקמים בלילה, שמביאים את הלחם, שמספקים את הלחם לחיילים, שמספקים את הלחם לאזרחים. המפעל ייסגר, פשוט ייסגר, בגלל החלטה שרירותית, שלא רואה את קריית שמונה, לא רואה את הפריפריה, לא רואה את המציאות הכל כך קשה שקורית פה. אצל מי זה חונה רק? אצל השר. אצל השר, אבל שוב, אנחנו לא מכירים, אנחנו לא מכירים את הסיבות, אנחנו נבדוק את העניין הזה, ניתן למישהו מחברי הכנסת לעשות את העבודה הזאת. כותבת כאן הדר בן דוד, יוכלו עגבניות מלפפונים מטורקיה ועזה ביזיון. היא לוקחת את זה שאת הירקות שלנו אנחנו קונים מטול קרם, ומאז המקומות כאלה, וכאן במקומות שרק היום היו צריכים למשך כמה שעות למגן עצמם, אולי בגלל אירוע כזה או אחר, ובסופו של דבר המפעל הזה, וגם צריך לזכור ולומר, גלעד, שהעובדים שלכם, מן הסתם חלקם מבוגרים מאוד, זה אנשים שמיוצאים החוצה, עבודה כבר לא... יש כבר דור צעיר. כן, אבל צעיר. גם קשה למצוא עבודה באזור זה, הזה. אבל זה אין ספק שקשה מאוד למצוא עבודה. זה אנשים שהעבודה הזאת, המאפייה היא הבית שלהם. זה הבית שלהם, זה המפעל שלהם. כולם באים כל בוקר, עוברים אצלי במשרד, שותים קפה, נכנסים לעבודה, אחרי שכל... אני כל אחד יודע את הבעיות האישיות שלו. אנחנו... זה בית. זה בית, זה משפחה, זה פרנסה, זה הכל. אנשים, 120 אנשים פה מקריית שמונה, אתם פשוט לא מבינים את המשמעות של זה. כשזו החלטה שרירותית של אנשים שיושבים שם ומקבלים החלטות, למה? כי מאפייה בירושלים, אין לה שום בעיה. היא תתמודד כמו שהיא לא התמודדה, בלי השוק הזה, ומאפייה בקריית שמונה לא יכולה להתקיים. ובשביל זה יש עדיפות לאומית, טוב. וקיימת עדיפות לאומית, ואנחנו לא מנצלים אותה. אנחנו, גלעד, נבדוק את הנושא הזה שוב. אני לא מכיר, אז אני לא יכול להביע יותר מדי דעה, אבל נבדוק באמת את הנושא הזה, נשמע הנושא כעובד. גלעד אהרונסון, מנהל התפעול. מנהל התפעול, מאפייה מרחבית. מאפייה מרחבית כאן בקריית שמונה. תודה רבה לך, ושיהיו בשורות טובות. שניפגש כאן, נבוא לסיור אצלכם ככה, גם לראות את המפעל ולשמוע על מה שקורה שם. תודה רבה לכם. הלל, טוב, אתה יודע, יש מצוקות, מצוקות, אנחנו רואים עוד סיפור, שזה גם לא משנה כל כך ממה זה נובע, אבל דבר אחד ברור, שמישהו היה צריך להסתכל כאן על התושבים שגרים כאן בצורה אחרת. זו לא עיר רגילה. נכון. זו עיר שצריך להשקיע בה יותר, שלעשות עוד צעדים עבורה. ואם יש דברים שכבר גם ככה מתנהלים, וגם ככה מסתדרים, לא צריך לפגוע בהם, שוב, אני אומר את זה בזמן שאני לא יודע את הנתונים, למה ומדוע, אבל שווה באמת לבדוק את הנושא הזה. עוד מעט אנחנו נהיה כאן עם עוד תושבים כאן מהאזור הזה, אנחנו רואים כאן כל מיני תגובות של הצופים שלנו שהם מרוצים, שבאנו לכאן לקריית שמונה, וכל הטיולים הם קוראים לזה של אולפן הפתוח ברחבי הארץ, אנחנו נמשיך עם זה חברים, נגיע לעוד מקומות, כל תוכנית למקום אחר, כדי לפגוש אתכם, את עם ישראל בחוץ, בסופו של דבר ערוץ 20 זה הכל של עם ישראל, כאן בעניינים האלה. כן, חברים, לא צריך לא פרסמות, לא כלום, אפשר כבר להיכנס אני רואה את אריק ואני נהיה כן, רעב. כן, אם אתה נהיה רעב, סימן שלא אכלת קודם את הכל. אריק, בורקס קריית שמונה, ככה זה נקרא. כן, המקום נפתח לפני 7 חודשים. לא, ממש לפני הקורונה. ממש חודשיים לפני הקורונה. הכל עבר, הכל היה בסדר, ואז הגיעה הקורונה לצערי. ואז הגיעה הקורונה. כן. אבל עדיין אתה מחייך, הכל כאילו... אני מחייך כי בניגוד לפסימים שחושבים שהקורונה תמשיך איתנו עוד שנה וחצי, אני מקווה שזה ייגמר עוד כמה חודשים, אבל... מקבל את מה שיש. כן, מקבל את מה שיש, כן. לא, תענוג לשמוע את הדברים האלה. אריק, תשמע, קודם כל טעים מאוד אצלך, ואנחנו שומעים גם לאחרים, חייבים גם לומר את הדברים תודה האלה. תודה רבה, תודה רבה. וקשר... ונמצא במקום קשה. מרכזי כאן, במרכז רסקו. תגיד לי, בתקופה הזאת, ביום-יום, מצליחים להחזיק את העסק? חוזרים לעצמכם קצת? האמת שבזמן, בחודש האחרון חזרה שוב, התחילה עלייה קטנה, אבל לעומת מה שהיה לפני הקורונה, עדיין לא הגיע למה שהיה. אבל אתה לא עלית לבלפור לצרוק ו... לא, כי אני מנסה למכור בורקסים.
אבל אם היה לי זמן, ואם לא הייתי עסוק לעבוד, אז הייתי עולה גם אני. כן, אתה רק יודע שזה לא היה בדיוק הפגנה של העצמאים, אז אמרתי את זה בציניות. לא, לא, לא. אז צריך לומר את הדברים האלה. תגיד לי, אתה כאן הרוכשים שלך, מה, יש פה גם חיילים מן הסתם, כי חיילים כל הזמן עוברים כאן. כן, יש פה כמה... עיר החיילים, צריך לומר. כן, יש פה כמה בסיסים שקרובים לקריית שמונה, והם באמת מזמינים במשלוחים, למרות שבזמן הקורונה היה אסור לנו גם לעשות משלוחים אליהם, כי היה להם סגר בבסיסים, לא הרשו להם לקבל אוכל, אז זה הפסיד. זה מזכיר לי, אני אומר את זה ככה, אני נזכר עליה, יש הרי עסקים בארץ, שנותנים לחיילים שעוברים שם לאכול על חשבון הבית, בקריית מוצקי, למשל, יש את הפלאפל התימני, חופשי חיילים. יש עוד כל מיני עסקים. בקריית שמונה זה המקום היחידי שלא יכול לתת לחיילים בחינם, כי אחרת לא יהיה עסק. כן, יש פה... 80% חיילים. יש פה באמת הרבה חיילים. המון חיילים. אבל תראה, לפעמים בסוף הערב נשארים כמה בורקסים, אז אני אוהב לתת לשין ג' כמה בסיסים פה שקרובים. זאת אומרת, אתה בדרך הביתה עובר... כן, בדרך הביתה כבר זה עדיף מאשר שזה ייזרק, אז לפחות שמישהו ייהנה מהם. אבל כן, רק... אני רואה את האופטימיות, את החיוך. אתה גר במקום שהוא לא קל מבחינה עסקית, צריך לומר. לא. אבל עדיין אתה מאוד מאוד אופטימי, וזה מה שיפה לראות. אני אופטימי כי פתחתי את הבורקס הזה, כי לא היה פה בורקס לפני, בקריית שמונה. אני הגעתי לא היה. אני הגעתי לפה לפני 3 שנים, ורציתי לאכול בורקס, ולא היה פה באזור. הייתי נוסע עד לקרמיאל או עד לחיפה, והחלטתי לפתוח את הבורקס. אמרתי, הגיוני שבכל עיר יש בורקס, גם קריית שמונה מגיע לה. ובינתיים אנשים מאוד אוהבים, רק שהמשיך ככה. גם אנחנו אהבנו. כן. אריק, בורקס קריית שמונה. תודה רבה. שניפגש רק עם תפוחי אדמה, כל הדברים האלה. גבינה וטרת. אתה יודע, כן. תודה רבה לכם. וגם הקפה הטעים. תודה רבה לך, אריק. כאן מהבורקס, אנחנו רואים את החיוך, רואים את האופטימיות, וגם אנחנו רואים את ההפסקה הולכת וקרבה. אנחנו נצא להפסקה קלה, ומיד אנחנו נשוב כאן. עם עוד תושבים, עם עוד כל מה שקורה כאן, וגם עם השאלות שלכם מהבית, בחירות, מנדלבליט, ליאת בן ארי, לא שכחנו, ועוד ועוד ועוד, מיד. האולפן הפתוח, אנחנו כאן במרכז רסקו בקריית שמונה, ועכשיו יש גם רוח ככה טובה, בריזה. איזה כיף, רק שהדפים פה לא יעופו לנו, וגם מבקשים מאיתנו להגיע לנהריה. מנחם כותב לנו, מחכים לכם בנהריה, נגיע גם לנהריה, לשדרות הגעתון. הגעתון. יש שם רחובות יפים, רמז, מי שמכיר את נהריה בכלל מקום. שוב, אתה יודע, כל פעם שזורקים איזה שם, אתה יודע, אני תמיד בתוכניות שאני עושה בחדשות 04-04 במוצאי שבת בעיקר, שידורים עם הצופים, אני תמיד נפרד ואני שואל מאיכן אתם. ואז קורה איזה 50, 60, 70 מקומות, גם מהעולם, אבל בארץ, ואתה מגלה פתאום, לא הייתי מזמן בחשמונאים, ובנהריה, וכל מיני מקומות שאתה אומר, תקשיב, אפשר לקחת את הרכב, רק לפה היום, אתה באת מירושלים. נכון. לכאן, אני באתי רק מקריית אתא, גם לקח לי לא מעט זמן, אבל הדרך מלאה אטרקציות ומקומות יפים, שרק ארץ ישראל יכולה לספק. אם תסכים לי, נוציא מכאן הבטחה לתושבי נהריה. לפני, אם אני טועה, 3 או 4 חודשים, היו את ההצפות, והיה גיבור ישראל שהציל, אם הובט, אם אני לא קראו לו מוטי בן שבת, תושב העיר נהריה. הוא מת תוך כדי שהוא ניסה לחלץ ולהציל אותם. אם אתה מסכים, אנחנו מכאן מוציאים אמירה. אם יקראו רחוב על שמו, אנחנו נגיע לשם. כן, ראש העיר, מראה לי. שם ראש עיר נפלא, אתה מכיר אותו, נפלא. על גבעתי. גדוד צבר, נכון? גבעתי כולם נפלא. היה מגד צבר, נכון? כן, אז אולי זה כבר משהו שכבר פועל, אבל אתה מגיע. יודע מה מחר נשאל אותו. אלה אנשים שצריך להנציח אותם. לפני משוררים, לפני הכל, גיבורים כאלה. כן, אחר כך אנחנו גם הזכרת את הגיבור הזה, ויש עוד גיבורים כמו שיר חג'אד שנרצחה בפיגוע בארמון הנציב. היום הייתה פנייה של עורך דין בשם המשפחה, תלונה. נגד פרקליט, נגד דיין, אנחנו בהמשך נהיה כאן עם העורך דין שהגיש את התלונה הזאת עם ההסברים, מנסים לאתר אותו עכשיו, ואנחנו עומדים לשמוע קצת פרטים לנושא הזה. ושוב, תראה, מזכירים לנו כאן את הנושא של ליאת בן ארי. אלי כותב את זה, וליאת בן ארי, אלי מלכה. ליאת בן ארי, תשמע, הסיפור שלה למי שלא מבין עוד לא נגמר. עכשיו מתחילים לצאת כל מיני פרוטוקולים של דיונים שרואים הריסות על דברים דומים בראש העין, על ידי אותה תובעת, אותה ועדה לתכנון ובנייה. רואים את האיפה ואיפה, חד משמעי. עכשיו,
אלה שחושבים ומדברים על כך שאולי ייתנו לה היתר, ייתנו לה לבעלה היתר לבצע, זה עדיין לא מנע ולא גורע מהעבירה שכבר בוצעה. זאת אומרת, העבירה בוצעה. גם אם ייתנו היתר, עבירה פלילית בוצעה. צריך לומר את הדברים האלה על השולחן. אין סיכוי שמישהו אחר, אם לא הקשר נפוטיזי הזה, משפחתי וחברי גם, לא רק משפחתי, ושמור לי ושמור עליך, שיש במערכת המשפטית בישראל, אין ספק שאם זה היה מדובר במישהו אחר, במזמן צו, מזמן כנס, ומזמן כנראה גם צו הריסה. הם התרגלו לעשות את הדברים האלה במחשכים, מבלי שאף אחד נמצא מה שנקרא על הזנב שלהם, ואף אחד לא יודע... זה לא במחשכים. לשים את הזרקור, פשוט התרגלו לנו, מותר הכול. עושים מה שבא להם, כן. כל מדינה תקינה הייתה דואגת שאותה משנה לפרקליט המדינה הייתה מפוטרת מתפקידה. כל ממלאת מקום פרקליט המדינה שהייתה באמת שמה לנגד עיניה את המוסריות, הייתה מסיימת את תפקידה גם על אותו ספק. כמו שדרשו מראש הממשלה, שאמרו שילך ינקה את שמו, ירצה להתמודד חזרה, אז גם אותה תובעת של ראש הממשלה צריכה כרגע, לפי דעתי, לסיים את תפקידה, ובאמת ללכת לבאר את הדבר הזה. ללכת, אם תצא זכאית, קדימה שתחזור לאותה זירה ציבורית. היא כרגע מקבלת משכורת ממשלם המיסים הישראלי, היא כרגע ממלאת מקום של פרקליט המדינה, היא כרגע התובעת במשפט ראש הממשלה, היא בעצמה לכאורה עוברת עבירות. אתה אומר לא להגיד לכאורה, אבל אני ככה מנסה להיזהר בלשוני. בואי, תלכי. תבררי, כן, תחקרי. כן, אגב, פה אין כאן לכאורה, זה עבירה, וזה ברור וידוע, עבירה שבוצע, ואני יכול לומר לך, כשאנחנו מדברים עם גורמים שקשורים בעיריית ראש העין, יש שם את הוועדה לתכנון ובנייה, אבל העירייה אחראית עליה בסופו של דבר, הם מבינים שהם פה במלכוד, הם מבינים שאי אפשר לעבור לכך לסדר היום, מחפשים שם את הפתרונות, והצטרכו למצוא פתרונות, הפתרונות האלה יהיו חייבים להוביל איכשהו לכתב אישום בעניין הזה. לא יוכלו לצאת מזה, כי אחרת הם מסתפחים שמה. כל עורך דין שייצג מי מתושבי ראש העין, שיראה שעושים כאן איפה ואיפה, ואם היא לא, הייתה כבר צריכה להיות מזמן, אבל אם זה לא ייגמר עם כתב אישום, כולם ידרשו שיבטלו את התיקים שלהם. וזה בלתי אפשרי. אנחנו נחכה לזה. לא, לא, אני אומר לך שזה, מבינים שכבר הם לא יכולים לנהוג אחרת, הם נוהגים איתה ואיפה ואיפה, יש פה גם עניין כלכלי וכספי של העירייה. נכון מאוד. שהיא לאורך שנים קדימה, היא לא תשנה עכשיו את המדיניות בגלל יד בנערי. פה זה מיליונים על הפרק, והפרות בנייה ועוד דברים, היא לא יכולה לאפשר. הדבר הכי חמור בעיניי, בועז, כן. שהיא אומרת, אגב, מה שבזמנו רבין, זכרו לברכה, אמר, זה בעלי, אני לא קשורה לזה. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת זה בעלי? את אשתו? אורח חיים משותף, בית משותף, ילדים משותפים. מה אתה רוצה שהיא תגיד? הוא עושה את העסקים שלו, הוא קונה דירות, הוא מפצל דירות ללא אישור, ואת לא יודעת מזה שום דבר? הדבר הזה צריך להיחקר. לא בעצבים, אנחנו בקריית שמונה, היא רגועה. הללי רגועה, אני משתדל, אתה יודע, אני משתדל היום להיות כאן רגוע יחד עם התושבים. עורך דין יעקב כהן נמצא איתנו על הקו. יעקב, ערב טוב. ערב טוב, בועז. טוב, אתה היום הגשת תלונה, ערר, בשם משפחת חג'אג', הוריה של שיר חג'אג', זכרה לברכה. בוא תספר לנו מה מדובר. תלונה למי ומה מדובר? כמו שמניח רובכם מכירים, לפני כ-3 וחצי שנים ביתם של הרצל ומירב חג'אג' נרצחה בפיגוע בארמון הנציב, בפיגוע הדריסה. מיד לאחר הפיגוע הממשלה החליטה לבטל כל מיני הטבות ולמנוע איחוד משפחות של משפחת הרוצח. מיד אחר ההחלטה הזו כבר אותה משפחות באמצעות המוקד להגנת הפרט, שכידוע לכולנו עמותה ששייכת לקרן ישראל חדשה, שזולה תמיכת מדינות זרות, לא היה לה שום תקציב, לא היה לה שום יכולת לממן את עצמה במדינת ישראל, כי הציבור סולד ממנה, הם הגישו עררים לבית הדין, לעררים בירושלים. בתחילה העררים האלה צריכים למחק, כי הייתה טעות של המדינה, המדינה תקנה את הטעות, ואז הערבים הוגשו מחדש. הערבים הוגשו בחודש מרץ 18 בערך. עד לפני שנה וחצי התקיימו כמה דיונים, ולפני שנה וחצי היה דיון אחרון בתיק. והייתה צריכה להתקבל החלטה, פסק דין, של הדיין, אילן חלב גם. למרבה החרפה, אנחנו כבר שנה וחצי אחרי, לא התקבלה שום החלטה,
וזאת למרות שהגשנו כבר בבקשות, או אנחנו פנינו אליהם בצעות דואר אלקטרוני, ושאלנו מה קורה עם זה. עדיין אין החלטות. החוק קובע שצריך לקבל החלטה, או למצאת פסק דין תוך 30 ימים, הוא לא ביצע את זה. בנוסף לכך כבר שוסקים לשעבר, כמו אליהו מטן, רובן ריבלין, קברו כבר שעיכוב בפסק דין במחלת מדינה, שדובר לא רק בעבלה רשנית, אלא גם בעבירה על הקוד האתי. ולכן פנינו היום לנציב התנועות על, על השופטים, השופט בדימוס אורי שואם, דרישה בכבילה, כנגד הדיין. אנחנו מקווים שזה יזיז, יריד את הנושא הזה, יתקבל פסק דין, ואני מקווה שגם פסק הדין עצמו, כן. יהיה כזה שיתחה על הסף את כל הערים האלה, ויסיים את הפיאסקו הזה שבה משפחות שמגדות רוצח, ויקבלו הטבות מהמדינה, ביטוח לאומי, וכל שאר הטבות, וייהנו משאר הפירות שהמדינה נותנת לאזרחיה. כן, אזוי בכלל שצריך להגיע למצב הזה, אזוי שהורים שקולים בישראל צריכים להתעסק בעררים ותלונות. עורך דין יעקב כהן, אני מאוד מודה לך על הדברים, אנחנו נעקוב יחד איתך בנושא הזה. תודה, תודה רבה. תודה רבה לך. תודה. תראה, במהלך ההפסקה כאן קודם, לפני שחזרנו לשידור, כבר חיברנו את גלעד כאן מהמאפייה, לחברת הכנסת מאי גולן, שמיד החליטה שהיא... תמיד, לא רק הפעם, מאי גולן באמת נרתמת לסייע ולעזור, מה שנקרא לאזרח הקטן, בשקט והרבה פעמים עם הצלחה יתרה. אמרה לי שהיא תיקח את הנושא הזה מאוד ברצינות, תפעיל עוד חברי כנסת, אנחנו נבדוק את העניין, קודם כל נבדוק את העניין, נראה מה הוא אומר, וגם אנחנו נרתם כדי שמפעל שעובד כאן, עסק שעובד כאן, לא יצטרך לשלוח את האנשים הביתה. אנחנו נמצאים בקריית שמונה, עדיפות ראשונה צריכה להיות כאן, לא בשום מקום אחר. צריך בכל מקום בארץ, אבל מיוחד כאן, מיוחד באזורים כאלה, שאנחנו עשרות שנים מדברים על החשיבות של המקומות האלה, על החשיבות לעזור למקומות האלה, אז בוודאי לא ללכת אחורה. חד וחלק. אנחנו רוצים רק להתקדם בעניין הזה. ותשמע, בזמן שאנחנו מדברים, אנחנו רואים חיילי צהל, אנחנו רואים כאן עיר, את העיר המיוחדת הזאת, שבה נמצאים טובי בנינו, מיטב עם ישראל, שנמצא גם התושבים האלה שנמצאים כאן שנים רבות, עם החיוך והאהבה הגדולה, החיבור הזה עם הצעירים, חיילי צהל ששומרים עליהם, והם מחבקים אותם כאן בחזרה בעיר. אתה יודע, המראות האלה, הלל, מרגש אותי כל פעם מחדש. מה זה מרגש? אנחנו היינו כאן. אני יודע, אתה יודע, כשקודם לכן עשינו דיווח למהדורות בערוץ 20, אמרתי, כאן מאחריי הר דוב. אז מאוד נזהרתי לא להגיד, אתה יודע, את המיקומים המדויקים שאנחנו בעברנו בתור לוחמים היינו כאן. כל מה שנקרא פה אצבע הגליל, כל האזור הזה, כל הגבול הזה, מאויש בחיילים, במלח הארץ, באנשים שלקחו בשלוש שנים שלהם לשמור על עם וארץ ישראל. זה לא משהו שהוא מובן מאליו, זאת זכות. הרבה פעמים אנשים אומרים, לשאת בנטל, מי נושא בנטל? לא, זה לשאת בזכות אדירה שאנחנו זכינו לשאת אותה. אנשים בעבר היו כמהים לשאת אותה, ולנו נפלה הזכות לעשות את הדבר הזה. אלפי חיילים נמצאים כאן ושומרים עלינו מגבול הלבנון, דרך הים התיכון ועד המדבר. ובאמת שהשם ישמור ויציל כל אחד ואחת מהם שבאמת עושים מלאכת קודש. אילולא הם לא היינו יכולים להתקיים אפילו לא שעה אחת. כן, טוב, אני רוצה לקרוא מה ששולח לי עכשיו הרצל חג'אג', אביה של שיר, זכרה לברכה. איש יקר מאוד, הוא ואשתו. הוא רוצה שנדגיש כאן משהו שמאוד חשוב. משפחת המחבל, כך כותב לנו הרצל חג'אג', ששר הפנים החליט לגרש, הם לא אזרחים ולא תושבי ישראל, הם נמצאים פה על הדרג הכי נמוך של בקשה לאיחוד משפחות, שבכל שנה מעריכים להם את היתר השהייה, אבל בעזרת המוקד להגנת הפרט והאמפתיה שיש למחבלים בתוך בתי הדין לעררים, גם אותם לא מצליחים לגרש ליהודה ושומרון. אנו רואים בזה חלק מהרתעת המחבל הבא. וזה בהחלט, תשמע, אני אומר לך, בוא נלך כמה שנים אחורה. אני זוכר פעם את השר גלעד ארדן. אין יותר גופות מחבלים, נגמר הסיפור. השר ביטחון הפנים, נכון. כן, לא מחזירים יותר גופות מחבלים. אחר כך החזירו, טוב, זו הייתה קלה, לא מחזירים. אחר כך בנט, לא מחזירים. כל פעם מישהו בא, כוכב חדש, ולא מחזירים. ומחזירים. והיחידי, אגב, שלא מתבטא זה ראש הממשלה, כי הוא יודע כנראה שכל הזמן מחזירים, ואין לו שום דבר לא זה. תגיד מה, זה כולם מקשקשים פה? קודם כל כן, לצערנו הרב, גם לא אחת אמרנו את זה. מה, עובדים עלינו? אמרנו את זה לא אחת, אתה יודע, ברגע שליברמן נבחר להיות שר ביטחון,
נפתחו שמפניות בקרב חוגים מסוימים בימין, אמרו, מילה זה מילה, עכשיו תראו, עכשיו תראו. ראש הממשלה בנימין נתניהו החליף אותו ואמרו, עכשיו תראו, עכשיו תראו. בנט החליף אותו, עשה עבודה לא רעה בכלל. אני רוצה להגיד מה שאמרת, גופות מחבלים. לפני כשבועיים וחצי, אם אני לא טועה, מת מחבל מתואב עקב מחלה, מחבל חמאס, שנמצא בכלא הישראלי 30 שנה. אגב, זה כבר הישג שלא שחררו אותו באיזו עסקה מפוקפקת. מת בבית הכלא, ומבדיקה שאני עשיתי בשבוע שעבר, עקב כל מיני דיווחים שהחזירו את הגופה שלו ככה בשקט לעזה, נאמר לי שהגופה שלו עדיין נמצאת בהקפאה בצריפין. אני השבתי לאותו גורם במשרד הביטחון, חבל שהיא לא עמוק בקרקעית הים, שם היא צריכה להימצא. זה משהו שבאמת צריכים לשים את האצבע על הדופק עליו. אם אותה גופת מחבל תחזור ככה בשקט לעזה, והוא יזכה לזה הלוויית גיבורים, אז הדבר הזה באמת, זה פשוט תדלוק לארגוני הטרור שנמצאים גם ברצועת עזה וגם ביהודה ושומרון. אז בנוגע להרצל חג'אג', אני חייב להגיד מילה. כשהוא איבד את הילדה שלו בפיגוע רצחני בארמון הנציב, שנהרגו ביחד איתה עוד שלושה צוערים בקורס קצינים, הוא אמר דבר בשבעה שיחרט לי, והוא גם אמר את זה אחר כך בלוויה. הוא אמר, אנחנו לא נהיה ההורים השקולים הנחמדים הללו, שאומרים כן, שלא יהיה הנרצח הבא, הלוואי שאנחנו נהיה האחרונים. זה לא ממקום של ביקורת. הוא אמר, אנחנו הפסקנו להיות ההורים השקולים הנחמדים. אנחנו להילחם בטרור. אם ממשלת ישראל לא עושה את זה, אנחנו נהיה שם. והוא באמצעות מספר משפטנים, עורכי דין, וגם מעט, לצערי, אני מדגיש את המעט פוליטיקאים, באמת נלחמים. כל פעם שיש דיון בבגץ, היה עכשיו דיון עם עמית בניגל, שאותו מוקד להגנת הפרט, ארגון איזה שמאל אדם נפלא, כן. קיצוני, היה שם, הוא וגם חבר הכנסת מתן כהנא, חשוב לציין, היה שם, אנחנו עדיין מחכים לאותה עתירה, ובאמת יאמר זכותו גם שלו וגם של מירב, שהם באמת נלחמים בכדי שהטרור ייפסק, ואם לא ייפסק לחלוטין, לפחות משפחות אותם מחבלים ואותם מחבלים לא יזכו למה שהם זוכים היום בבית הכלא הישראלי. כן, שלמה מיכאל כותב, בנט היה מצוין כשר ביטחון, בהחלט עשה עבודה יותר טובה. בתקופה קצרה, לא עניין של טובה או יותר, בתקופה קצרה שהוא היה במשרד הביטחון, הוא הספיק לעשות כמה מהלכים שיאמר לזכותו. אחד, גם הוא עצר את הכספים שעכשיו גנץ החזיר, נכון. כספים למחבלים, הוא עצר, וזה נעצר בתקופה שלו. הוא פעל לנושא של ה... מעלון במערת המכפלה. שעדיין לא נגשה, לצערנו. האישורים התקבלו, מה שקשור למשרד הביטחון בוצע, אני אומר את זה בידיעה. היום ה-27 בחודש? היום... מחר יש דיון במינהל האזרחי. בסדר, אבל החלק של משרד הביטחון נעשה. הוא פעל בנושא של השוק הסיטונאי בחברון, להחזיר אותו ליהודים. במהרה בימינו. כן, הוא פעל ועשה, ואני יכול לומר לך שגם דיברתי עם ראש המועצה שם, בנושא של השוק הסיטונאי, והוא אמר לי, ממשרד הביטחון יש לנו כבר את האישורים, עכשיו הכל תלוי בנו, זה אצלנו. נכון. זאת אומרת ששר הביטחון עשה את הפעילות שלו, בנט, בתקופה שלו, צריך לומר את האמת, אלפי מבקרת בנט על דברים מסוימים, אבל בנושא של תפקיד שר ביטחון, כשבנט היה במשרד הביטחון, אני הרגשתי שיש שר ביטחון במשרד הזה. אני מסכים איתך, אבל בביטחון ישראל זה לא כלכלה ולא יחסי חוץ. אני כן שואף למושלם לפחות בכוונות. התפרסם דוח טרור, אתה מסקר את הטרור המושתק הזה יום-יום. גם בתקופה שלו לא ראינו איזשהו שינוי נוהלים קיצוני באשר לטרור האבנים והתברה ובקבוקי הצבע ביהודה ושומרון. גם בתקופה שלו היה סבב לחימה בעזה, לא ראינו מכה חסרת תקדים. אז כן, ללא ספק הוא עשה עבודה טובה יותר מקודמיו, לרבות ראש הממשלה וליברמן, אבל גם הוא, וגם בטח לבטח מי שהחליף אותו, בני גנץ בתפקידו, לא עושים מספיק בכל מה שנקרא הטרור המושתק הזה, שלצערנו הרב רק בחדשות 04-04 ובערוץ 20 נוהגים לדווח עליו. כן, צריך לומר שגם בתקופה של בנט עשו יותר מבצעים בנושא של מערבים, ואני אומר לך את זה מידיעה, נכון. לתפיסת מחבלים שזורקים אבנים בקבוקי תבערה, לא מספיק, אבל נעשה קצת יותר בעניין הזה. ובסך הכל אני מאוד הייתי מרוצה מהתקופה של בנט, גם הייתי רוצה לראות את בנט חזרה במשרד הזה. זאת האמת. עכשיו, רינת כאן כותבת המעלון, זה איתמר בן גביר, הוא סתם עשה כותרת. עכשיו, בוא נעשה סדר. המעלון, קודם כל, זה האולפן הפתוח, אנחנו העלינו את זה יחד נכון, עם איתמר נכון, בן נכון. גביר, אצלנו בתוכנית, ואז התחילו לדבר על זה. שרה גילה גמליאל אמרה שתקצב את זה, ועוד ועוד ועוד. אבל היחידי שבא בפועל ונתן החלטה, זה היה שר בנט, וזה צריך לומר, מה ששלו, שלו, ועל זה אין עוררין ואי אפשר להתווכח, על מציאות אי אפשר להתווכח. שני משפטים לפני ההפסקה שלנו. היום בבוקר שר הביטחון, בני גנץ,
אמר שהוא בעצם ממשיך במלחמה בטרור ויעשה ככל שהוא יכול בכדי לסכל. חשוב לציין שהשר הביטחון גנץ כבר פעמיים חתם על צו שמסכל העברת כספים. זאת אומרת, הוא בעצם מאשר, אפשר... מאשר. אפשר, כן, במקום לסכל את העברת הכספים. מסכל את עצירת הכספים, חשוב לציין את זה. השר הביטחון בני גנץ, תחזור לעשות את מה שנפתלי בנט עשה, כי מה שכרגע אתה עושה זה פשוט מתדלק את המשך פיגועי הטרור, וטוב שזה ייפסק. מצאת לך. טוב, הפסקה קלה האחרונה כאן במרכז רסקו בקריית שמונה, ונחזור אליכם. מיד, מיד, מיד. האולפן הפתוח, אנחנו חזרנו כאן מרכז רסקו בקריית שמונה, יחלל אומר, איזה חום. חום ואהבה. חם פה, חם. חום ואהבה. מזג אוויר, כן, יש כאן רוחות תמיד. בנו הייתה רוח, ככה איך אמרו לנו, תמיד מ-5 עד 8 בערך הרוחות כאן מאוד מאוד חזקות. ללא ספק, כן. כן, טוב. אתם בעמק. כן, ליאת רוצה שנדבר, קודם כל יוסי גולני כותב, בנט אמר היום בשידור שנתניהו כישלון חרוץ, ולא בטוח שיתמוך בנתניהו בבחירות. בסדר, זה אגב, אותה אמירה הייתה לבנט גם לפני הבחירות השלישיות. אני מזכיר לך, אחר כך הם אמרו נתניהו, אחר אמרו לא נתניהו. זה קשקושים של פוליטיקאים שמריחים בחירות. מריחים בחירות ובסדר, כל אחד יתמוך במי שהוא חושב שהוא יתמוך, אבל מה שבטוח שבנט ושקד וחבריהם לא ילכו לממשלה עם יזבק. צריך לזכור את זה, אנחנו רואים את זה שוב, את היזבק ויזבק ואחמד טיבי וחבריהם, הם לא ישבו איתם. כך שהאופציה שלהם, אם נתניהו מתמודד וליכוד נשאר חזק כזה, מנדט לפה, מנדט לשם, אין להם אופציה אחרת. נכון, אני מסכים איתך, הייתה לנו היום גם שיחה ארוכה, אנחנו לא נשתף בחולה את הצופים, אבל ללא ספק בסופו של דבר, המשחק הפוליטי במדינת ישראל, יש שיגידו שהוא מורכב, יש שיגידו שהוא מאוד פשוט. בנט עומד בראש מפלגת ימין, הסיכויים באמת שהוא יחבור לגורמי שמאל קיצוני הם אפסיים עד לא קיימים, ויתרה מכך, הסיכויים שהליכוד יאבד משמעותית מכוחו, גם הם קטנים. להערכתי, אני עדיין דבק בה, ככל הנראה מדינת ישראל כן תלך לבחירות, גם אם החוק של האוזר והנדל יעבור להערכת התקציב, ונניח יצליחו להאריך אותו בחודש נוסף, בסופו של יום אני חושב שברגע שהקורונה מעט תתייצב, הכנסת תתפזר, מה שאני צופה, אמרתי את זה גם בתחילת המשדר, ככל הנראה כן נתניהו ינסה להראות שהוא ניסה להעביר את חוק החלת ריבונות עוד לפני שיהיו בחירות חדשות, ובאמת השאלה הפתוחה היא, האם בנט ילך על הקו של נתניהו יחזב, נתניהו השאיר אותנו בחוץ, אנחנו מתנגדים ואנחנו עצמאים, כמו שליברמן עושה, שאגב זה חיזק את ליברמן בחירה פוליטית, או שהוא למעשה יחזור ויתמוך בנתניהו לפני הבחירות, וינסה להתחזק על חשבונו ביחד איתו. זאת שאלה שנשארת פתוחה, אני רק חייב לציין, לא לזלזל במה שקורה כרגע באופוזיציה, יש שם מספר אנשים שוודאי רוצים את סיום תפקידו של ראש הממשלה, ביניהם בוגי, לפיד, ליברמן ועוד, ויש גם כל מיני אנשים שככה קורצים למערכת הפוליטית, למשל כמו גדי אייזנקוט, שאני לא בטוח כמה כוח פוליטי יש לו, אבל זה עוד רמטכ"ל שככה מגשש את צעדיו. יהיה מעניין, כמו כל מערכת בחירות. אמרת שיש בה כמה אנשים שרוצים באופוזיציה שנתניהו יסיים את תפקידו, זאת אומרת כל האופוזיציה, אבל צריך לומר שגם בליכוד יש כאלה שרוצים שנתניהו יסיים את תפקידו. למה? כי הם טבעי חושבים שהם יכולים להתמודד במקומו. נכון. זה לא שהם לא יודעים שהוא הרבה יותר טוב מהם, ושמולו הם לא יכולים להתמודד. אבל כשאתה רוצה שמישהו יסיים את התפקיד, זה כשאתה יודע שאתה לא יכול להתמודד מולו. עכשיו בליכוד, בוא נפרק קצת החבילה הזאת. יש שם ושואלים אותנו על הנושא הזה, ראיתי כאן ישראל כץ, וראיתי כאן ברקת בהמשך שכותבים לנו כל מיני שמות. בוא נפרק את החבילה הזאת. יש כמה אנשים שבטוחים שהם יכולים להחליף את נתניהו. ביום שאחרי, שזה ניר ברקת, שזה ישראל כץ, שזה אפילו יולי אדלשטיין. גדעון סער. גלעד ארדן קצת מחוץ למשוואה עכשיו, הוא לא כאן, אבל אנשים האלה בטוחים... שגם נשאל את מי רגב היא תגיד שהיא. כן, ברור. אנשים האלה בטוחים שהם המתמודדים על... הם לא בטוחים, הם התמודדו על התפקיד ביום שאחרי נתניהו. היום שאחרי נתניהו יהיה מתי שנתניהו יחליט לפרוש, אלא אם כן בגץ יעשה תרגיל, אם... לא תרחיש בניוני. לא, אם בני גנץ יהיה
הרזרבי החליפי יהפוך להיות רשמי, אני לא רואה את התרחיש הזה. אבל אם הוא קורה, אז נתניהו בהחלט יכול למצוא את עצמו בחוץ, כי גם אם באמת המתנה לחזור, אז בג"ץ יכול להתערב פעם נוספת אחרי ההחלטה הקודמת שלו ולהגיד, הלו, זה כבר סיפור אחר. ואנחנו יודעים ומבינים שנתניהו מבין את זה טוב מאיתנו, ויודע שהוא לא רוצה ללכת למקום הזה, ובעניין הזה זה ברור שיש היום חברי כנסת מהליכוד שכבר מסתכלים על התפקיד הבא שלהם. אבל אתה יודע, יש כאלה שמדברים, יש כאלה שחופרים מתחת לשולחן, בונים את עצמם, ויש כאלה שבאמת נמצאים בעמדת המתנה, אני יכול לתת דוגמה כזאת, בעמדת המתנה ועושים את העבודה. למשל ניר ברקת. ניר ברקת יכול להיות, היה להיות המאוכזב הגדול ביותר של מערכת הבחירות האחרונה. למה? כי השתמשו בניר ברקת, אנחנו חשפנו את זה באולפן הפתוח לראשונה, וב-04-04, שוואו, יהיה המועמד של נתניהו להיות שר האוצר, ואז חשבו שאנחנו סתם מקשקשים, ואחר כך נתניהו כבר לקח אותו והסתובב איתו, והציג אותו כשר האוצר הבא של מדינת ישראל. ניר ברקת הכין תוכנית, באמת, ראיתי את התוכנית הזאת, תוכנית אדירה. אני לא כלכלן, אני לא מבין בתחום, אבל היא נראית תוכנית שבנויה על בדיקות ועל ראיית עומק, ועוד המון המון דברים, כל מיני פרמטרים, הכין תוכנית, שאני אומר לך שראש הממשלה בנתניהו אהב אותה. ולכן הוא גם אמר, אני אשתמש בניר בתפקיד שר האוצר, והוא גם תכנן שזה מה שיהיה. הגיעה המציאות האחרת שהראתה לנו שצריכים פה פריטטית, וכל המצאות האלה והמילים והדברים, הממשלה השוויונית הזאת וכל הדברים האלה, ניר ברקת לא איים, אני אומר את זה באחריות, לא איים על נתניהו לפני המינוי, אם לא, אז לא, כמו אחרים, היו אחרים שאימו, לא בא בדרישות, ניסה לקבל, לא קיבל, איך הוא אמר אצלנו באולפן הפתוח לפני שבועיים שהוא יתארח בערך, אני אמתין לתורי, תורי יגיע, אני אקבל את התפקיד, ואיזה תפקיד שאני אקבל אני אעשה אותו על הצד הטוב ביותר, ברגוע, ככה צריך להתנהג נבחר ציבור, נקודה. לא ספק, אני רק גם רוצה להגדיל את הדברים שלך ולהגיד, אני מכיר את ניר ברקת, היכרות, לא אגיד אישית, כן, אין בינינו דין ודברים חברי, אבל אני מכיר אותו מירושלים היטב, יצא לי לשבת איתו בכמה וכמה ישיבות, ואני יכול להגיד לך שהבן אדם אמר בקולו, אני הולך לפוליטיקה הארצית, לאחר שהוא היה עשור ראש עיריית ירושלים, טוב, יש כאלה שיגידו טוב יותר טוב פחות, היה טוב ללא ספק, הוא אמר, אני נכנס לפוליטיקה הישראלית, לא בכדי להיות שר תקשורת ולא שר פנים. אני לוטש עיניים לתפקיד ראש הממשלה, שר ביטחון, שר אוצר, שר חוץ. זה מה שאני רוצה. לדעתי, הוא עשה מעשה נבון שהוא לא נלחם על תפקיד שר קטן שהוא יכל לקבל. ניר ברקת מקום שמיני בליכוד, בוא לא נשכח. יכל לדרוש את הדבר הזה והוא גם הצליח ליצור סביבו סביבת מתפקדים גדולה. הוא פעל בשכל שהוא אומר באמת, אני ממתין לתורי. הוא באמת רוצה תפקיד משמעותי, ולא לשים איזשהו כתר קטן על הראש ולהגיד, אני שר בממשלת ישראל. הוא רוצה להיות שר משמעותי, שמשפיע מתוך ראייה שבעתיד הוא רואה את עצמו בתור ראש ממשלת ישראל. טוב, בואו רק נעדכן לכל התושבים שגרים בגזרה שלי דווקא, אזור קריית אתא והאזור, רואים שם כבר שעה ארוכה להבות גדולות. אנחנו מדובר כך, אנחנו מקבלים משירותי הכבאות על שריפה במפעל, שריפה במפעל לייצור ארגזי מסעיות, באזור התעשייה של קריית אתא, בעירה עזה, כך הם מגדירים את זה, להבות שנראו ונצפו ממרחק רב, כך אומרים בשירותי הכיבוי. במקום מסעיות שעלו באש קונטיינרים, שהכילו חומרים דליקים של טינר וצבעים, וגם משרדי המפעל שם שעלו באש, סיכון רב, כך כותבים בכבאות, כך אומרים בכבאות, להתפשטות השריפה למפעלים סמוכים, והכוחות שם פועלים להגנה למפעלים הסמוכים, צריך לזכור, אזור תעשייה בקריית אתא מלא מפעלים, קצת יותר הלאה זה גם אזור של חוות הגז, כל האזור הזה, מי שמכיר את האזור הזה, לא ידוע על נפגעים בנושא הזה, חוקר דלקות כבר שם נמצא במקום, ובתמונות שאנחנו רואים כאן מהמפעל, אנחנו כבר לא נספיק בקראת סוף התוכנית להראות, אבל התמונות שאנחנו רואים בהחלט חתיכת שריפה שם רצינית במפעל הזה, ו... הזדמנות גם לומר תודה לכוחותינו מהכיבוי שעובדים קשה ומונעים התפשטות עכשיו השריפה שם. אז מי שרואה את הלהבות האלה באזור הקריות, או מי שראה, מי שרואה, שריפה של מפעל שם, אנחנו ככה מתעדכנים מהציבור. אגב, אני רוצה לומר כאן עוד דבר אחד להזכיר, אנחנו נאבקים יחד עם התושבים בירושלים, הבית כנסת של הבוחרים, של שכנת הבוחרים. נכון. הבית כנסת הזה שלא פשוט הסיפור הזה, כבר ידוע שאי אפשר
להרוס אותו, השאלה אם הם יכולים להתפלל בו, יש שם בעיה, בשבת האחרונה עוד התפללו, נאבקים בנושא הזה, וגם אפילו חבר המועצה אופר ברקוביץ' נכנס לעניין הזה, יצר איתי קשר, אמר שהוא גם מטפל, פונה ליזם, אנחנו נקווה שבעזרת ערוץ 20... אתה יודע מי לא מטפל? וערוץ 20 פנה אליו וסירב להעביר תגובה והתייחסות, השר לענייני ירושלים, הרב רפי פרץ, מסרב להתייחס. מדוע ולמה? שר לענייני ירושלים, בזה אתה מתעסק, עצוב מאוד. טוב, תפקידו האחרון כנראה, ככה אנחנו מבינים. אלל ביטון רוזן, תודה רבה לך, תודה רבה גם לכם וגם תושבי קריית שמונה שהיו איתנו כאן. גם אחר אנחנו נהיה מאולפן הפתוח, מקום אחר בארצנו היפה והמיוחדת. חברים, תהיו חזקים, מאוחדים, יש לנו מדינה נפלאה, אזרחים נפלאים, פשוט כיף ותודה על הזכות הזאת לגור כאן בארץ ישראל. עד כאן מאולפן הפתוח, תודה רבה, לילה טוב.